בוקר טוב, טיול הגדיר, לגדיר, עם עמיתים לטיולים ושומרון, מסעוד שומרון. עכשיו יצאנו מחממת בניח. עדיין בתחילת העלייה עצרו למה שנקרא להורדת בגדים שלא ראיתונו. נער של אנשים מגיע, היה שטח על השביעה של גולני שעשו בסנור. אני עוד היה לי, אני בת שירות במדרשת שומרון, מדריכה פה טיולים, וזהו, אני במקור ככה מצוות, עוד פרט. ואני רוצה לפתוח את ההדרכה ולספר לכם משהו שחשוב לי. אני בחיים מאמינה בלבוא וללמוד מכל אדם ולראות, אפילו כל אלה שאני מדריכה, יש לו משהו לתת לי, משהו ככה לספר לי. כמו שאומרים, איזו החכם, לומד מכל אדם. וגם בפרחים שלפנינו אפשר ללמוד, בעצם בשירות שלי למדתי שמכל דבר אפשר ללמוד, מכל אבן, מכל תהליך גיאולוגי, וכמובן נצטרך כזה יפה. אז הפרח שלפנינו, גביונית הלבנון. מה זה השם הזה גביונית? אז גביונית זה בעצם תרגום של השם הלטיני של השם המדעי שלה, שזה נקרא פריגלריה, שזה למעשה סוג של משחק שככה מקפיצים במין גביע כזה את הקוביות, קוביות של המשחק, וככה בגלל זה קראו לזה בשפה המדעית של זה, בשביל, בגלל שזה מאוד דומה בעצם הפרחים שלה. ותרגמו את זה בעברית, לבנון כזה נמצא המין הזה, כמו זה לבנון. באמת יש גם, יש עוד סוג של הגביונית של החרמון, שמין מאוד יחודה לחרמון. ו בקיצור, היא בעצם, כן, זהו, תת מין, יש על זה כל מיני דעות שאומרים שאיחדו את זה, שאומרים שלא, שזה נמצא בבקעת ערד ובדרום הגולן, אבל לא ניכנס לזה. היא גדלה בכל סוגי הקרקעות, והיא נפוצה מטורקיה ועד ארץ ישראל. ארץ ישראל זה הגבול הדרומי שלה, וככה היא נפוצה, אנחנו מדברים עכשיו על ארץ ישראל, בכל אזור ההר ובשפלה. אבל היא ממש ממש אין אותה הרבה באזור ההר, היא ממש לא שכיחה. נגיד לראות אותה פה בערי השומרון זה משהו שהוא ממש נדיר, שזה מה שככה לא רואים כל יום, אז היה משתלם לקום מוקדם בבוקר ולעלות עד כאן משם. קיצר, חוץ מ... אז היא נפוצה כאן, אבל יש אזור אחד בהר ששם היא די שכיחה ויש אותה די הרבה, שזה בגליל העליון, שאני במקרה מצוות, יש לי את זה כמה ליד הבית, אבל פה בשומרון, כן, די נדיר. עכשיו תראו, אפשר לראות כאילו איזה פרח יפה זה, אני גם אראה לכם איך נגיד הפירות שלו, שהם גם לגמרי... בכלל שאני עושה לכם גב, אם אתם רוצים לבוא לכאן. רגע אחד, אוקיי. אז יש לנו פה את הפירות של הגביונית, שהם גם מאוד מאוד יפים. אבל יש לי שאלה, למה שפרח כל כך הרבה ישקיע בפירות ובכזה, תראו איזה פרח יפה, איזה עלים. בשביל לעשות כזה פרח צריך מאוד מאוד להתאמץ ולעשות הרבה. למה, כאילו למה לפרח הוא ככה צריך לייצר אנרגיה ולעמוד בשמש ושיהיה לו מספיק מים, למה לעשות את כל, את כל הסיפור הזה? אז יכול להיות שחלקכם יודעים, אבל אני אסביר ככה לכולם. יש לנו בעצם פרח, הוא דבר שמאוד מאוד חשוב לו, זה להפיץ את עצמו הלאה ושהוא יישאר פה, שהוא לא ייעלם. אז הגביונית ככה גם ממש, איך קורה את בעצם התהליך הזה שהוא נשאר? הוא בעצם קוראים לזה בין השאר
יש לו שתי סוגים שהוא מופיץ את עצמו. סוג אחד זה על ידי האבקה, שהוא יוצר, מייצר זרעים. ובשביל זה הפרחים הכל כך יפים האלה נועדו. כי כמו שאותנו זה מאוד מושך, גם את החרקים זה מאוד מושך, והם רוצים לבוא לזה ככה, והם יודעים שאיפה שיש פרח יפה, כנראה שיש שם גם צוף טעים, הם באים לפה לטעום מהצוף, ועל הדרך נדבקת אליהם אבקה, שהאבקה הזאת כשהיא תגיע לחלק השני, אתה יכול רגע להחזיק לי את זה בצד השני, זה ככה ציור מוגדל שלהם בפנים שתוכלו להבין. אז זה הגביונית עצמה, אבל זה נכון לכל הפרחים, כל הפרחים שעושים את ההפצה הזאת, שיש לנו פה את האבקנים, החרק מגיע, הדבורה, הפרפר, מגיעים, לוקחים מהאבקה, וכשהם רוצים ללכת לעוד פרח, לפרח הבא, או אז הם ממשיכים לקחת עוד צוף, וכשהם יגיעו לצוף הבא, אז כנראה שהאבקה תתפזר פה על הצלקת, וכשהצלקת תקבל את האבקה, זה בעצם יגדל ויהיה לנו לפרי, בפרי יבצרו זרעים, שאחרי שזה יתייבש, הם יתפזרו, וככה יהיה לנו עוד ועוד גביוניות. 5 שנים לוקח לה עד שהיא מצמיחה עוד פרחים חדשים, כמו אלו. אז ככה, כן, אז ככה זה למעשה האבקה בכל הפרחים. אז אמרתי לכם שאני לומדת מהפרח הזה הרבה, אז מה שאני לומדת ממנה, שהיא פרח מאוד יוצא דופן בזה, שהיא מוצאת הרבה הרבה דרכים, בלדאוג שהיא תישאר פה עוד דורות, והיא לא תיעלם, היא לא תיעלם מעולם. אז דרך אחת שלה, באמת שהאבקנים שלה הם מאוד מאוד דביקים, וכשהפרפרים והדבורים מגיעות, אין מצב שהאבקנים לא יישארו עליהם, לא יגיעו אליה כשהיא לוקחת את הצוף. אז זה ככה דרך אחת. דרך שנייה, שיש לה פה, אם שמתם לב בתמונה, רגע, עוד פעם אחת, שהצלקת שלה יותר גבוהה מהאבקנים. שככה, אם נחשוב הגיונית, כשהפרפר מגיע, הוא קודם כל, לפני שהוא מקבל את הצוף שלו ומה שהוא מגיע אליו לפרח, הוא קודם כל, האבקה שלו מתפזרת על הצלקת. וככה, בטוח שהאבקנים יהיו על צל החרק ויגיעו לצלקת, וככה בעצם, מה שנקרא, תהיה האבקה ויהיה לנו פירות וכו'. עוד משהו נוסף שהיא עושה, זה שתשימו לב לצורה שלה, נכון? אפשר לומר שהם ממש הפוכים הפרחים. זה קורה כי עכשיו אנחנו, בוא נאמר, תחילת האביב, אבל בסוף החורף יש עדיין גשמים, יש עדיין דברים, והגשמים, היא צריכה מאוד להתמודד איתם, היא צריכה, כל הפרחים שפורחים עכשיו בעונה הזאת, צריכים להתמודד איתם, נגיד, בוא ניקח את הקלנית, מה קורה לקלנית בגשם או בלילה כשקר? היא נסגרת, נכון, היא נסגרת, כנ"ל גם חיננית הבתה, כל הכותרת שלה נסגרים ככה עליה. יש עוד דרך, נגיד הנרקיס, שהוא, נכון, הפרחים שלו קצת נוטים הצידה, וככה הגשם מבליג עליהם, הוא לא נכנס ופוגע עליהם באבקנים ובמה שיש בפנים, כי תחשבו שאם נגיד הצוף יגיע אליו מים, הוא כבר לא יהיה טעים לדבורים, הם לא יבואו, או האבקנים ייפגעו, הם כבר לא יהיו יעילים, אז גם הפרח צריך למצוא דרך לשמור על האבקנים שלו ממש טוב, ועל כל החלקים שלו. אז הגביונית היא בעצם אין מטריה, נכון? היא ממש הפוכה, והיא ככה שומעת היטב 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 על כל מה שנמצא בפנים, על האבקנים, על הצלקת, על הכל, היטב. ואם כל זה לא מספיק, עוד משהו שהיא ממש מצאימה את עצמה אבולוציונית, זה שבתוך הקרקע זה גיאופיט, ויש לו פקד בצל, שגם לא משנה מה קורה בחוץ, לא משנה מה קורה, למעשה הפקד יישאר בקרקע לתמיד, כאילו... אם לא הוציאו אותה, כמובן, זה כבר בעיה אחרת, אבל היא די תישאר שם, די סיכוי סביר שהיא תישאר. ובנוסף, בגיאופיט שלנו, הגיאופיט הוא מתפצל לבצלצלעים קטנים יותר, שהם כביכול, זה נקרא רבייה וגטטיבית, שזה לא על ידי הזרעים שלה מפיצת עצה, אלא עוד סוג רבייה שהוא קורה מתחת לאדמה, שזה מתפצל לעוד ועוד ועוד פקעות חדשות. כן, רוב הגיאופיטים, אבל אני ככה רציתי לפרט עליה ספציפית שתדעו את כל הדרכים שהיא זה. אז באמת, תראו, זה בסוף צמח צומח על הקרקע, וכל כך הרבה התאמות הוא יודע לעשות, כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה מנגנונים הוא מפתח בשביל לשרוד, בשביל להשיג את המטרה שלו להישאר פה לתמיד, אז זה ככה משהו שאני מסתכלת עליה ולוקחת את זה איתי, ש... יש הרבה פרחים שהם מוצאים כל מיני דרכים להאביק את עצמם וזה, ופסל פעם מצליח, פעם לא, היא כאילו דואגת שתישאר פה לעד, מוצאת את כל הדרכים להישאר. זהו, אז ככה, עד כאן, וזהו.
זהו, תודה לכם שהקשבתם. יום אחד. רצות ורש. קודם כל, אלה שעל הרכס, לא יודע, אנחנו באמצע העלייה לגדיר. לגדיר. קיצור, האלה שעל הרכס. מוזכר יישוב, מוזכר בגבולות, ויהי הגבול מאשר המחמתת. מאשר אל המחמתת. הגבול עובר מהיישוב אשר אל המחמתת. המחמתת, היום מזהים את זה עם העמק של חווארה, שנמצא מדרום מזרח לשכם. אבל איפה זה אשר? איפה נמצא אשר? איפה נמצא היישוב אשר? אז כבר לפני 1600 שנה היה איש אחד, קראו לו עוזביוס, היה בישוף של קיסריה, כתב חיבור מאוד מפורסם, נקרא לו מסטיקון, שהוא מזהה בכל מיני מקומות בארץ ישראל, והוא מזהה את הכפר יסיר עם אשר שמוזכרת בנחלת שבט מנשה. הזיהוי הזה גם היום המחקר המודרני, גם היום במחקר המודרני, פרופסור אדם זרטל אומר שתייסיר משמר את השם אשר, וכנראה זה המקום שמוזכר בנחלת שבט מנשה. עכשיו, יש לנו תופעה מאוד מאוד רחבה ונפוצה במקרא, בתנ"ך, ששמות של יישובים נקראים על שם בן אדם, על שם בן אדם שגר במקום, כמו לדוגמה ארץ חפר שנמצאת במערב השומרון, או תרצה שנמצאת בנחל תרצה שנקראת על שמה, על שמה של תרצה בת צלופחד, ארץ חפר זה, חפר זה בנו של מנשה. אם אנחנו מקבלים את ההנחה הזאת גם לגבי אשר, אז מתעוררת שאלה, מה פתאום עיר בשם אשר בנחלת שבט מנשה? מה עושה פה שבט אשר בשבט, בנחלת שבט מנשה? אני רוצה לשאול עוד שאלה. פה יש לנו את היחס של הר בזק, בתחילת ספר שופטים, ממש ממש על תחילת ספר שופטים, ברגע שיהושע מת, הסיפור הראשון שמסופר לנו זה על מלחמה איפה? בבזק. המלחמה הראשונה שתתחיל ספר שופטים בבזק. מי נלחם בבזק? איזה שבטים יודע? יהודה ושימון. שבטי יהודה ושימון נלחמים בבזק. רק יהודה ושימון הולכים להילחם בכנעני שנמצא בבזק. יהודה ושימון, הנחלה שלהם נמצאת באזור הר חברון, באזור גוש עציון, בנגב. למה שיהודה ושימון יילחמו בהר בזק? הר בזק הוא של, הוא של מנשה, למה שהם ילחמו פה? אז שאלתי שתי שאלות, אני רוצה לשאול שאלה שלישית. בספר יהושע, בתיאור של נחלת שבטי יוסף, יש לנו שאלה ששואלים, שבאים שבטי יוסף, הם מתלוננים על הנחלה שלהם, הם באים ליהושע, ואומרים לו, מדוע נתת לי גורל אחד ונחלה אחת, ואני עם רב? למה קיבלנו רק נחלה אחת? מה יהושע אומר להם? עלה לך, יערה, כי יצא לך הר אפרים. הוא אומר להם, תעלו להר, תעלו למעלה. השאלה שלהם ממש ממש לא מובנת. מה זה גורל אחד ונחלה אחת? הם קיבלו שתי נחלות. איך אפשר להגיד שהם קיבלו גורל אחד ונחלה אחת? יש לנו גם נחלת אפרים, גם נחלת מנשה. שתי נחלות מאוד מאוד מרכזיות ועיקריות בארץ ישראל. מה פתאום השאלה הזאת? מדוע לא תתת לי גורל אחד ונחלה אחת? אז שאלתי כמה שאלות. אני אנסה לענות על כולם עם הסבר ארכיאולוגי של האזור הזה שאנחנו נמצאים פה. של פרופסור אדם זרטל. אדם זרטל, מי שלא מכיר, בכל מה שקשור לארכיאולוגיה של הר מנשה, זה הארכיאולוג החשוב ביותר, המפורסם ביותר. הוא זה שעושה את סקר הר מנשה אחרי מלחמת יום כיפור, הסקר הארכיאולוגי הכי גדול בעולם, הוא זה שחופר בהר עיבל ומוצא את מזבח יהושע. אז אדם זרטל עושה פה סקר, ומהממצאים של הסקר הוא מגיע למסקנה ששלב ההתנחלות של בני ישראל בכניסה לארץ הוא לא היה בבת אחת, הוא לא היה פתאומי, זה לא שפתאום שבט אפרים קיבל את נחלת אפרים, שבט מנשה קיבל את נחלת מנשה, שבט יהודה קיבל את שבט יהודה, אלא בהתחלה כנראה שהכניסה הייתה איטית והדרגתית, הם כנראה נכנסו בהתחלה באזור של ואדי אל מליך ובאזור של נחל תרצה. הוא מוצא הרבה מאוד יישובים מהתקופה של ראשית ההתנחלות שנמצאים דווקא פה, בוואדי אל מליך, בנחל תרצה, החרסים המוקדמים ביותר שנמצאו בארץ ישראל מתקופת ההתנחלות נמצאים בוואדי אל מליך ונחל תרצה, חרסים שמאפיינים את הישראלים. אז בעצם אדם זרטל אומר שיש שתי שלבים של התנחלות, שלב ראשון שנמצא בעמקים של מזרח מנשה, ושלב שני שנמצא בהר, שנמצא ביער. עכשיו שאנחנו מבינים את ההסבר הארכיאולוגי של אדם זרטל, אפשר לנסות להבין... יפה, אז עמית אומר שזה גם מסתדר עם התנ"ך, שזה גם מחולק לשתיים. זה לא עם התנ"ך, זה עם חז"ל.
שהשלב של ההתנחלות מתחלק לשתיים. אז אני רוצה עכשיו כל השאלות ששאלתי, בואו נראה איך הם מסתדרים על ההסבר הארכיאולוגי הזה של אדם זרטל. הסיפור הזה של יוסף, שהם באים ואומרים, מדוע נתת לי גורל אחד ונחלה אחת, שנייה רק יקדים. אז באמת בשלב הראשון שהם נמצאים פה, שהם נמצאים בעמקים של מזרח מנשה, אז מי שנמצא פה זה לא רק שבט מנשה, אלא החדירה היא חדירה איטית, חדירה של גרעינים, של כל מיני משפחות שנמצאות בעבר הירדן, מכל מיני שבטים שכנראה חודרים לפה, לכיוון מזרח מנשה, ואין פה רק את מנשה, יש פה כל מיני שבטים. אז כשבני יוסף באים ליושב ואומרים לו, מדוע נתת לי גורל אחד, מדובר על השלב הראשון, על השלב הארכיאולוגי הראשון, השלב שבו באזור הזה הם באמת חיים בצפיפות. והשלב שיהושע אומר להם, עלה לך היערה, ואז הם עולים ליער וכורתים את העצים, זה השלב ההתיישבותי השני, השלב שמתאים לשלב הארכיאולוגי השני. זה השלב שבאמת הם מתחילים להתפשט להר לכיוון הנחלות המקוריות שלהם, לכיוון הנחלות העתידיות שלהם. אנחנו גם יכולים להבין למה נמצאת פה עיר בשם תיאסיר, שמשמר את השם אשר. כנראה פה איזו משפחה של חלוצים משבט אשר, הראשונים שחדרו מעבר הירדן, הראשונים שחדרו לפה, והם התיישבו פה. לכן המקום הזה משמר את השם אשר, וגם מובן למה יהודה נלחם בבזק, ושימון. למה יהודה ושימון נלחמים בבזק? כי זה בתקופה שעדיין נמצאים פה גרעינים מכל מיני משפחות. עכשיו שיש לנו בעצם את ההסבר הזה של שתי השלבים, של עם ישראל, של שבטי ישראל והכניסה לארץ ישראל, אני חושב שאנחנו יכולים להתבונן על זה ולהבין משהו על הצורה של היחזות של עם ישראל בארץ ישראל. בהתחלה, עם ישראל הוא עם של נוודים, הוא מגיע מהמדבר. הוא נודד במדבר 40 שנה. ושנייה, שמיים? יש לך מים קטנים? סליחה. מגיע מהמדבר הוא עם של נוודים, עם של רועי צאן. במדבר, הצורה של הפרנסה היא צורה של ראיית צאן. ובהר הצורה של הפרנסה, צורה של חקלאות, זה צורה של יושבי קבע. אפשר להסתכל על הערבים של היום ולהבין איך היה בתקופות קדומות. הערבים של היום שבהר, הפלסטינים, הפלאחים, הם חקלאים, והערבים שבמדבר, לרוב זה בדואים, זה רועי צאן. אדם ישראל הוא עם של נוודים, והכניסה שלו לארץ ישראל מחייבת אותו לקבל את המאפיינים של ההר, מאפיינים של יושבי קבע, של חקלאים. ובעצם הכניסה לארץ ישראל היא הדרגתית. בשלב הראשון, איפה הם נמצאים? נמצאים בעמקים של מזרח מנשה, שהם העמקים של החדירה מהמדבר, מבקעת הירדן, מכיוון עבר הירדן לכיוון ההר, ולשם הם נכנסים. וזה השלב הראשון שבהם הם עוזבים את חיי הנוודות ומתחילים לקבל מאפיינים של קבע. והשלב השני זה השלב שהם מקבלים באמת מאפיינים של קבע, מאפיינים של חקלאים שהם נמצאים ביער, שהם נמצאים בהר. אז בעצם מה שיוצא זה שבעצם תחילת היחזות, תחילת מתי שפעם ראשונה שלחו שורשים לארץ ישראל, ששבטי ישראל שולחים שורשים לארץ ישראל, זה נמצא בעמקים של מזרח מנשה. אני רק אוסיף ויגיד כמה זה סמלי וכמה זה עצוב שהיום המקום שבו הרשות הפלסטינית הכי מנסה להשתלט והכי מנסה לקעקע את האחיזה שלנו בארץ ישראל, זה גם המסדרונות האלה של העמקים של מזרח מנשה וכל הרכסים פה שבהם יש מאבק מאוד מאוד חשוב על השליטה פה ועל שטחי C. זהו, תודה רבה. עכשיו כוח. נשים את הפסים על הגדיר. אתה בא אל ההוראים, מתי מגיע? חרתי אסיר. זה נקודת המוטה שלנו עכשיו רחבים. ראיתי את האופי של הפלסטינאים, אתה תמיד קופץ להם משהו. חלק מ... שומעים? כן, בסדר. אנחנו נמצאים על הר גדיר, עם מבט דרומה. הר גדיר חלק מכמר פרעה, שהולך מדרום מזרח לצפון מערב. בטיול שעבר היינו על הרכס, בעצם סדרת רכסים שמרכיבים את כמר פרעה. כשאני מזכיר, הרכס הכי דרומי, הרכס שמדרום אלינו, זה רכס תמון, אתם רואים אותו מולנו? עכשיו למטה, מצד ימין, רואים את הכפר תמון. מבינים על מה אני מדבר? אתם איתי? מעולה. הכפר תמון נמצא על המפנה המערבי של רכס תמון. דרום אליו, אתם רואים שיש שם בקעה,
אתם לא רואים אותה, אבל ישנה שם בקעה, בקעה תרצה, ראינו אותה גם בטיול הקודם. מצפון, אתם רואים את הרכס הענקי, שיש לו סוג של צ'ופצ'יק כזה מימין, במערב, זה רכס כביר, מבינים? מעולה, איך? ואחריו, לכו על הר כביר, לכו שמאלה, אתם רואים שיש לא, התרוממות של רכס נוסף, שיש לו סוג של מגדל כזה, בשיא הגובה, זה רכס איתמר. הר כביר זה הר השני, אתה רואה את הכפר הקרוב אלינו, כפר תמון? מאחוריו זה הר כביר, מאחורי הר כביר אפשר לראות משמאל שלו את רכס איתמר, זה בעצם רכס איתמר אולי מתחיל את סדרת הרכסים שמרכיבים את כמר פארה. מצפון אלינו אנחנו לא רואים, יש את רס אל בד, שזה הרכס האחרון, ומשמאל אפשר לראות את המורדות המערביים של הר בזק, זה כמר פארה. אם אנחנו מסתכלים על העמק, אז אפשר לראות פה את העמק שמסתיים בעמק סנור. בעצם אתם רואים את המחצבות? האזור הזה של המחצבות הימניות, מתחתיו זה הירידה לג'נין. אז העמק הזה, אם אתם ממשיכים איתו שמאלה, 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 אתם רואים שיש גבעה מיוערת, ומימין ולכיוון צפון יש מורדות של כפר? זה הכפר מיתלון. אם אתם ממשיכים עם העמק הזה עד הסוף, אתם נמצאים בסנור. אז תהיו איתי בחזרה לגבעה המיוערת. זה גבעת אלוני סיריס, זה תשמורת טבע. משמאל, אתם רואים ישר מתחתנו, משמאל המיוערת, זה הכפר טובס, שהוא משמר את השם טבץ. משמאל כפר טובס, אתם רואים רכס כזה גדול מולנו? אז תיקחו כאילו מגמה לפנים, מגמה דרומה, מעל הכפר טובס. אתם רואים, רואים שיש שם איזושהי מחצבה ממש רצינית כזאת, חור עמוק. הם לכו כזה אגרוף ימינה, רכס גבוה, שכאילו כן, הקצה המערבי של השלוחה, מבינים מה אני אומר? אז זה ג'בל חורש, המורדות המערביים של ג'בל חורש, זה הם ממש מתחתיו, אנחנו לא רואים, אבל בוואדי תצטרכו להאמין לי, היה היישוב סנור, בבסיס האימונים של חטיבת הצנחנים, לפני שהוא נמסר בהסכמי וואי ועבר לשומריה. אז זה ג'בל חורש, משמול את ג'בל חורש, קחו אגרוף אחד ימינה, אגרוף שמאלה. אתם רואים שם כפר על הכיפה למעלה? זה הכפר יסיד, שהוא משמר את השם יצד, שנמצא בחרסי שומרון. לכו עוד אגרוף אחד שמאלה ולמטה, אתם רואים כפר על הגבעה? אם אתם רואים את ה... רואים הנגר ישר מתחתנו? אחת לפני האחרונה, גבעה אחת לפני האחרונה. נעשה את ההולכה מפה קרוב, אתם רואים שיש הנגר מתחתנו שמימין לו יש שורה של עצים? על השלוחה, לכו מעליו, ישר ישר שתי אצבעות ימינה, אתם רואים על ההר, לא, הר שהוא לא נחשף לאופק. אתם רואים כפר על כיפה כזאת עגולה? זה הכפר תלוזה, שהוא משמר את השם תל לוזה, כן, ההר של השקדים. ראינו אותו בטיול הקודם. מגמה אחריו, אתם רואים שיש איזשהו רכס מישורי, ומשמאל התרוממות לרכס גבוה שיש עליו אנטנות, מבינים? מעולה. אז הרכס עם האנטנות זה הר עיבל, מימין לו, אתם רואים, מימין לו, למטה, זה הציר השמליה. כן, הציר הזה קצת מזכיר את עצירת השמן, זה אולי מוצע שזה קשור. לכו להר עיבל, אתם רואים את השלוש אנטנות שם למעלה? חדי העין יוכלו להבחין שיש שם איזושהי מדרגה, מכוסה זיתים, מגמה מתחת לאנטנה הימנית, זה שם מקום מזבח יהושע, ראינו אותו גם בטיול הקודם. עוד הפעם איפה? לך לאנטנה הימנית על הר עיבל, רד, סליחה, אנטנה אמצעית על הר עיבל, רד ללמטה, אתה רואה שיש שם איזושהי גבעה טיפה ירוקה, סוג של כתף. זה, זה המונטר, מקום מזבח יהושע. מונטר זה שם שהוא מגיע, אנחנו אומרים בעברית מונטר, אבל בערבית זה מנזר. לדוגמה, אם אני רוצה להגיד לך בערבית, משקפיים, מה אני אומר? הם נזרות. אם אני רוצה להגיד לך משקפת,
אני אומר נדור. אז זה מהמילה של תצפית. לכן הר מונטר, זה הר שיש ממנו תצפית, זה מתאים אולי למקום שיש בו כינוס כזה. אז כנראה שיש כמה מונטר, כי יש כמה תצפיות. על טל ועל מונטר. בדיוק, זה זה. אז זה מקום מזבח יהושע, אתם איתי? מעולה, מתחתיו אתם רואים סוג ואדי כזה, שבצד הימני שלו יש בתים? נחל מאוד מאוד עמוק, שהצד המזרחי שלו זה רכס כביר אלון מורה, והצד הימני שלו, אתם רואים שיש עליו בתים כאלה? הבתים האלה שנמשכים כאילו צפון, צפונה מתוך הוואדי, זה מחנה אסכר. אסכר זה בתים של הכפר אסכר, שהוא משמר את זה שזה מחנה צבאי. אני חוזר על ההדרכה הקודמת, אנחנו עוד בשלב הסקג, בהדרכה הקודמת אנחנו הסברנו שעמק תרצה זה ציר שהוא מחבר מזרח מערב אל העיר שכם, שנמצאת, אתם יכולים כבר לנחש, בין הר כביר להר, בין הכביר לאיבה לגריזים. אתם רואים את הכיפה של הגריזים של הר כביר? את הצ'ופשיק הזה של הר כביר? לא עם האנטנות, הימני. מעליו אתם רואים שיש רכס עגול כזה? שהוא נמצא מדרום להר עיבל. הרכס הזה זה ברכה. אני חושב שאולי רואים שם, לא רואים את הווילה. אבל הרכס הזה זה ברכה, בסדר? אז שכם איפה נמצאת? לא רואים את הווילה, הסתכלתי. איפה שכם נמצאת? בוואדי שקשה לראות בין העיבה לבין הגריזים. בסדר? הוואדי, אז עמק תרצה שדיברנו עליו בטיול שעבר, זה דרך מזרח מערב, הוא עובר מאחורי התמון, ואתם רואים שם את הוואדי הענק הזה שנמצא מתחת לכביר, זה נחל רוקד. רוקד זה אולי מהמילה רקד, הוא רץ, יש שם ירידה ממש ממש תלולה. ואתם רואים שם בתים כאלה בתחילת הוואדי? אז הבתים האלה זה הם בידן, זה, מכירים מנות בידן? פגז, אז זה הבתים. מתי יש טיול לשם? מתי יש תיזום? הם, בקיצור. נכון, דרך מבוא השמש היא ממעבר גשר אדם. הם אדם העיר אשר מצד צורטן, הלא הוא גשר דמיה של היום. הדרך רצה ועולה לשכם. אז זה המיקום שלה, אנחנו נמצאים קרוב לעיר מאוד מרכזית בשומרון, במפנה המזרחי. אתם מרגישים שאתם סגורים על מה שמסביב, שאלות? כי עכשיו אנחנו הולכים לרדת לעומק. נסבך את זה. אז עכשיו זה הולך להסתבך. אז תמיד שרוצים להסתבך או לפשט, אז כדאי לקרוא בתנ"ך. טוב, אז לב הסיפור שלנו ולב ההדרכה פה תתרכז בתל שנמצא מתחתנו. רואים מתחתנו ישר חממות כאלה, מעל החממות רואים כיפה שהלמעלה שלה כזה מקוסח. מבינים? זה חירבת עינון מזוהה לפי חלק גדול מהחוקרים עם העיר טבץ. טובאס, הכפר שנמצא מימין לה, משמר את השם. בחירבת עינון, כמו שסיפר אלקנה, נמצאו חרסים מתקופת ההתנחלות, שיש להם ייחודיות ונקראים חרסי עינון. ובקיצור, עיר חשובה, עיר טבץ, נזכרת בעוד מקורות כעיר שנמצאת 13 מיל על הדרך משכם לסקיטופוליס, הלוי בית שאן. אז תדמיינו את הדרך, אם אני משכם, מגיע משכם, או מירושלים, או מכל מקום אחר, אני רוצה ללכת בית שאן, הדרך איפה אני הולך? אני יורד בוואדי הזה, בוואדי רוקד, נכון? אולי אני אשתה מהמים של עונות בידן, יעלה פה בוואדי הנחמד הזה שנמצא מתחתנו, ואני אמשיך באזור העמקים, אני ארד בוואדי עד שאני מגיע לטובאס, אני יעקוף את הר גדיר, נכון? כי חבל לי לעלות ולרדת, והכביש שבאנו בו, אתם זה, נכון? נכנסנו פה בכביש שעבר מצפון לרכס גדיר, בואו אני ארד לכיוון מזרח.
הלאה, זו דרך שאנחנו יודעים שהיא חשובה, איך אנחנו עוד יודעים שהיא חשובה, כי מי שמכיר את השם חמם אל מליח, והסתכל במפה, יודע שיש שם, ותסתכלו בדרך הזו, יודע שיש שם מצודה רצינית מאוד, נקראת בורג' מליח, מצודה צלבנית, ואיפה שמים מצודה? במקום שיש על מה לשמור, מתי שהדרך משמעותית, נכון? אז זאת העיר טבץ, ככה קצת עליה, ומי זוכר איפה אנחנו פוגשים אותה בתנ"ך? באבי מלך. To make a long story short, אנחנו עוד מעט נעריך את הסיפור, אבל כדי לקצר אותו, אבי מלך, בטבץ אבי מלך נהרג. אבי מלך... נכון, איש הרגה אותו, ואנחנו עוד שנייה נבין, ועוד שנייה אנחנו נבין למה האירוע הזה סופר קריטי. ועוד מעט אנחנו נבין למה האירוע הזה סופר קריטי, אבל טבץ היא עיר בגזרת שכם. וכשאני רוצה להבין מה התנ"ך מספר לי על בסיפור הזה של טבץ, אז אני רוצה לחזור אחורה ולהבין את הרקע של תקופת השופטים. עם ישראל יוצא מארץ מצרים, נכנסים לארץ ישראל, כשאולי הרעיון שלהם זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. אפילו במשפט המלך בתורה, לא נצטוו בני ישראל לשים על... אפשר להבין שהציווי לשים מלך הוא מותנה. הלשון שם, ואני אוותר על הפתיחה, כי תבוא אל הארץ וירשת וישבת בה, ואמרת, שום אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, אז יש תנאים. מה התנאים למלך? אם אתה באמת כל כך רוצה מלך, שום תשים עליך מלך מקרב אחיך. עכשיו מגדירים לנו מי המלך ומה הסיפור שלו. בעיקר אומרים לא. אומרים לא ירבה לו סוסים, הם לא יוריד את העם מצרימה, לא ירבה לו נשים, לא יסור לבבו. כסף וזהב לא ירבה לו, ובסוף הכל מסתכם לבלתי רום לבבו מאחיו ובלתי סור מהמצווה ימין ושמאל, למען יאריך ממלכתו ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. אנחנו רואים פה, אין פה איזה קריאה, תקשיבו איך שאתם מגיעים, דבר ראשון, הדבר הכי חשוב זה מלך. אומרים, אם אתם כבר, אפשר להקשיב לטון ולהבין שאומרים, אם אתם כבר רוצים מלך, זה צריך להיות ככה, ככה, ככה וככה, הכוונה בתנאים מאוד מסוימים. וכשאנחנו מסתכלים לאורך כל ספר שופטים, אנחנו רואים שהמלוכנות, אני רוצה להציע שהקריאה למנות ממשלה חזקה, שלטון חזק, היא הולכת ומתפתחת לאט לאט. עם ישראל לא נכנס וממליך מלך, מה הוא עושה? הוא חי בארץ, איש תחת גפנו ואיש תחת ננתו, נשמע מאוד אינדיבידואלי, נכון? כל אחד עושה מה בראש שלו, כן? כמו שאמר המשורר, ואז לכל אחד תהיה לו זולה משלו. משהו מאוד מאוד ליברטריאני כזה אפילו. יש בתי אב, יש חברה פטריארכלית, היא מחליטה, אבל אף אחד עכשיו לא יתערב לי. ובאמת, המלוכה היא, השופטים, הפתרון הוא פתרון אד הוק. מה הכוונה פתרון אד הוק? אם תעז יד מדיין, אז אנחנו שולחים שופט. ואם מואב חזקה עלינו, אז העם מתפלל והשם שולח שופט. הכוונה, השופט, הוא לא נשאר. תחשבו על פרויקטור הקורונה, הפרופסור סלמן זרקה, נכון? יש אחד כזה? אני, כנראה שהוא מאוד טוב בלפתור את הקורונה, אני לא רואה בו מנהיג, אני לא יזמין אותו לבר מצוות. הוא בא לעשות את תפקידו וללכת הביתה, כי החירות של האזרחים היא קריטית, קריטית, קריטית בתקופה הזאת. כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, הוא בא לידי שינוי, כשמגיע שופט ייחודי, אחד השופטים, אולי השופט המשמעותי, גדעון בן יואש, הלו, ירובל. ירובושת היא אומרת, אחלה. אז גדעון בן יואש הוא בן עופרה, יד מדיין עזה על ישראל, ובשלב הזה השם שולח אותו לשליחות, עושה את קרב גדעון המפורסם, הוא מזיק את כל ישראל, ובא לפתור, הוא הפרויקטור של להציל את ישראל מיד מדיין. כשהוא מסיים את הפרויקט הזה, והוא עושה את זה כל כך טוב, ובאמת, הפסוקים מתארים לפני זה, איך הוא חובט חיטים בגת, הכוונה, יש פה שלטון נורא נורא חזק, מצב של חרדה מאוד גדולה אצל האזרחים, והם רואים שיש להם תשועה מטורפת, ומה הם אומרים לו? זה הוא אומר להם, אבל בוא נפתח בפסוקים. אז
כן, כן, זה החיסרון שצריך לפתוח. ויאמר איש ישראל אל גדעון, משול בנו גם אתה, גם בנך, גם בן בנך, כי הושעתנו מיד מדיין. תומס הובס, מכירים? תומס הובס זה הוגה דעות אנגלי מהמאה ה-16. כן, הניח את היסודות להרבה ממדעי המדינה. הוא מציע שיש אמנה חברתית. אני מוכן לוותר על זכויות האזרח שלי, על החירות שלי, כדי שאתה תגן עליי ממישהו אחר. זה הרעיון של, של שלטון, של, של שלטון מרכזי במדינה. אני מוכן להיות אזרח, כי אם לא, אז יהיה פה פושעים. אני מעדיף שתסתובב משטרה ושלא ישתובבו פה פושעים. רק בשביל זה אני מוכן לוותר על החירות. והדבר הזה מגיע פה לדוגמה מעולה. עם ישראל מבין שהוא צריך מישהו נורא חזק שיהיה בעל הבית, כי אם לא, בעל הבית הוא מישהו אחר. ומה גדעון עונה להם? וזו תשובה שמבטאת את רוח ישראל. ויאמר להם גדעון, לא אמשול בכם, לא אמשול אני בכם ולא אמשול בני בכם. אדוני אמשול בכם. הלשון הזאת היא סופר מתאימה למה, ש... ללשון, למה שראינו בלשון המלך. נכון? אם אתם כבר רוצים, אז זה צריך להיות הפרדת רשויות נורא נורא רצינית. אז צריך מנגנון בקרת הכוח מאוד מאוד רצינית. וזה למה? כי אם מלך מרבה לו סוסים, אז הוא כנראה יסמוך על הצבא שלו ואולי יצא למלחמות שהן לא רלוונטיות. ואם מלך ירבה לו כסף וזהב, אז יכול להיות שהוא ישעבד אתכם. זאת אומרת, יש כאן תודעת חירות נורא נורא מפותחת. והדבר הזה מגיע לידי ביטוי בסיאו אצל גדעון, שהוא יכול לקחת את הכוח, והוא אומר, אני לא אקח לכם את, אני לא אקח את הכוח כדי להיות מלך, כי הדבר הזה הוא ערכית לא נכון. יותר מזה, לבן שלו הוא קורא אבי מלך. אבי מלך זה נשמע שם נורא מלוכני. אני רוצה, לפי מה שמעתי מיושי פרג'ון, להציע הפוך. אבי מלך זה כמו להגיד אבי עזר, זה שם תיאופורי. זה כמו להגיד אלי עזר, או אלי מלך, זה מקביל. אם אני רוצה להגיד, אני לא המלך שלכם, אלא השם המלך, איך אני אקרא לבן שלי? אבי מלך, כי זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. מבינים? זה הכי לא מלוכני שיכול להיות. אבל אני חושב שאולי התנ"ך רוצה להציג לנו פה סיפור או דוגמה של, של התפתחות ההתבגרות של עם ישראל כלפי, התבגרות המבט כלפי כוח בתהליך הזה של מעם עבדים לעם שיש בו מלך. זה בא לידי ביטוי בגדעון, באבי מלך, וזה מגיע לסיאו פה בטבץ, והמבט הזה אני רוצה להציע הוא מבט ייחודי שיש לרוח ישראל על פני כל העולם. אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו נמצאים בשנת 2023. איך קוראים למלך אנגליה? צ'רלס, אתה אומר? יכול להיות, אני... יש אחד כזה מלך אנגליה. בשנת 2023 הוא עומד בראש הכנסייה האנגליקנית. הכוונה, המלוכה שולטת בדת, בעולם מקביל. לואי ה-16, מלך בדבר אלוהים, נהרג לפני 250 שנה במהפכה הצרפתית. הרעיון הזה שאין בקרה על המלך הוא רעיון שתפס עד ממש לא מזמן. היום אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. ברור שפוליטיקאים הם מוחלפים. ברור שיכול, יש שיגידו, לא נכנס פה לפוליטיקה, רק מציע צורת חשיבה. הרעיון שאפשר לבקר נבחרי ציבור, שהם לא מושלים עלינו, אלא שאנחנו בעלי החירות, זה רעיון ייחודי וזה בא לידי ביטוי פה בטבץ. שימו לב לתהליך שעובר פה על אבי מלך. אחרי שגדעון נפטר, הפסוק מתאר ככה, ונעבור ונראה את, את הנקודות, נקרא בשמות לתהליכים שהתנ"ך מראה פה לאורך מלוכת אבימלך. וילך אבימלך בן ירובעל שכמה אל אחי אמו. אבימלך הוא הבן של האישה של הפילגה של, של גדעון שגרה בשכם, אפילו לא גרה איתו באופרת אבי העזרי. אז הוא הולך שכמה אל אחי אמו וידבר אליהם ולכל משפחת בית אביו למור. דברו נא באוזני כל בעלי שכם, מה טוב לכם אמשול בכם 70 איש כל בני ירובעל, הלא הוא גדעון אבא שלי, אמשול בכם איש אחד וזכרתם, כי עצמכם ובשרכם אני. כלומר, מה הוא אומר להם? אני מציע לכם לבחור בי למלך, למה? כי זה ישרת את האינטרס הציבורי? האם יש פה נתינה או לקיחה של כוח? עכשיו שימו, הוא אומר, זכרתם, כי אני, עצמכם ובשרכם אני הכוונה, זה ישתלם לכם. זה שלטון שהוא דומה לאוליגרכיה, שלטון של בעלי הכוח. וידברו אחרי אמו עליו באוזני כל בעלי שכם את כל הדברים האלה וכו'. וית ליבם אחרי אבי מלך, למה? וזה הדגש, כי אמרו, אחינו הוא.
ואז מה אנחנו נעשה? אנחנו נשלוט על השער. יש פה לקיחה של כוח. וברגע שאתה לוקח כוח ונותן אותו למישהו כדי לקחת כוח משאר ישראל, הדבר הזה יבוא עליך. הוא כמובן, כמו שאתם מכירים את הסיפור, לוקח את הכסף שהם נותנים לו, הורג את 70 אחיו, 70 האחים שלו, אלה שמתחרים איתו, הם על הנהגת עם ישראל. ומיד אחר כך הוא סוחר אנשים ריקים ופוחזים וילכו אחריו. למה אתה סוחר אנשים ריקים ופוחזים? כי כשהמלוכה שלך היא לא לגיטימית, היא לא מגיעה מהסכמה ציבורית, מה אתה צריך להשליט? אתה צריך להשליט טרור. ומי עושה את זה? הם בגרמניה קראו להם החולצות החומות. זה מנגנון שהוא חוזר לכל אורך ההיסטוריה. אבל איך? קורח וגנר, אחלה, עם פוטין, עוד פעם, בלי... זה דוגמאות, כאילו, זה מכניס אותי לבעיה. אבל שלטון טוטליטרי, הוא תמיד חייב לקחת אנשים שישליטו טרור. וזה למה? הוא לא זכה לאמון הציבור. הוא הורג את אחים שלו, יותם נשאר, יותם נושא את משל יותם שכולכם מכירים. סוף המשל הוא שהוא... שומעים אותי? סוף המשל של יותם זה שהיצין לא מצליחים למצוא מלך, כל אחד זה לא לכבוד שלו, כל אחד לא רוצה לנוע לכל אחד יש את החיים שלו, ומי בסוף יוצא ומולך על היצין? האתד. האתד זה... יש כמה זיהויים, אבל זה בגדול עץ קטן עם קוצים. הכוונה, אם אתם לא תיתנו לאחרים, כן? כמו שאתנה אמרת, החדלתי מותקי, יש עצים שנותנים ועצים שלוקחים. אם המלוכה, המנגנון הכוח, לא יהיה במנגנון של נתינה ולקיחת אחריות, כמו כל העצים שלא רוצים לעשות את זה, הכוח יילקח בידי אנשים שהם כמו עתד. ומה הוא אומר להם? בואו חסו בצילי. אז אם סירה קוצנית אומרת לי, בואו חסה בצילי, כן? זה לא שאני אנוע כדי להצל עליך. המנהיג לא בא עם הכוח כדי להקל על הציבור, אלא הוא אומר לציבור, אתם תחסו בצילי. ולכן הוא חייב כוח. הוא חייב להזכיר אנשים ריקים ופוחזים. יותם בורח, אתם יכולים ממש לראות מאיפה הוא נושא את משלו. אתם רואים שם את הר גריזים? דיברנו עליו? הם לשכם שהיא פה קרובה, והפסוק מסתיים במשל יותם. הוא אומר להם, ואתה, אם באמת ובתמים עשיתם, ותמליכו את אבימלך, ואם טובה עשיתם, טה-טה-טה-טה-טה, וכולי, אם באמת ובתמים עשיתם עם ירובל, שמחו באבימלך, וישמח גם הוא בכם. ואם אין, ואם עשיתם את זה לא כדי לתת כוח, אלא כדי לקחת, תדעו שייצרתם מנגנון מסוכן. ואם אתם לוקחים כוח מאחרים, יום אחד הכוח הזה מה יעשה? הוא יבוא גם נגדכם. ואם אין, תצא אש מאבימלך, ותאכל את בעלי שכם ואת בית מילו. ותצא אש מבעלי שכם ומבית מילו, ותאכל את אבימלך. המנגנון הזה של לקיחת כוח בעלי שכם מכל ישראל, נותנים אותו לאבימלך, לטובתם, אוליגרכיה, אתם לא הבנתם. זה מתחיל באוליגרכיה, זה נגמר בדיקטטורה. לא רק שזה נגמר בדיקטטורה, בסוף גם משטרים כאלה קורסים. ולכן גם אש יוצאת מבעלי שכם, ותאכל את אבימלך. וינס יותם, ויברח וילך בערה, וישב שם מפני אבימלך אחיו. הפסוק ממשיך ככה, ושימו לב למילה, ויסר אבימלך על ישראל שלוש שנים. המילה הרגילה מה היא? וימלוך, נכון? וישפוט. כשמישהו שר, כן? הם הסתרר עלינו גם הסתרר, מכירים את זה? כשמישהו מסתרר עליי, הוא שר, זה ביטוי של לקיחת כוח. ויסר אבימלך על ישראל, מה אומר? אז זה עם סמך, מיסורים. אבל ויה שר, זה מהמילה שר, מהמילה שררה, זה עוד פעם מנגנון טוטליטרי. זאת אומרת, זה מלך שאין לו הסכמה מהעם. הוא שולט באמצעות מנגנון הכוח של בעלי שכם. דוגמה טובה לזה. שימו לב, מכירים את בשאר אל-אסד? שמעתם את השם? בשאר אל-אסד הוא בא לחבר'ה שלו ה... הם עלאווים בסוריה, הוא אמר להם, חבר'ה, מה טוב לכם, מה משול בכם פרלמנט בדמשק? אני אמשול עליכם. ומה הוא עושה? זה שלטון של אוליגרכיה, יש קבוצה קטנה ששולטת בכל סוריה. גם פה יש קבוצה קטנה של בעלי שכם, שבעזרתה אבימלך לא מולך על כל ישראל, אלא שורר על כל ישראל. באיזשהו שלב, זה כבר לא הולך.
ויש לזה סיבות טובות לא ללכת, כי המנגנון הוא של לקיחה. בעלי שכם שמים לו מערבים על ההרים, והדבר הזה נאמר לאבי מלך. אני שואל שאלה, רגע, רק עכשיו מודיעים לאבי מלך שהוא בסכסוך עם בעלי שכם? איפה הוא בכל הסיפור הזה? מסתבר שיש לו פקיד, קוראים לו גאל בן עבד, הם קוראים לו זבול, וזבול הוא הפקיד שמנהל את מנהל את העיר שכם, וממנה את כל ישראל. מגיע לשם בחור, קוראים לו גאל בן עבד, זה שם אולי סמלי. בן העבד הוא שואל מי אבי מלך, רשום שהוא יוצא לבצור, כן, ברגע ששותים קצת אז הדברים יוצאים. מי אבי מלך ומי שכם כנה עבדנו? הכוונה, מי זה אבי מלך? הלשון, מי זה אבי מלך ומי זה שכם? זה בא לומר, אתם יודעים מי זה אבי מלך? ומי בכלל אבי מלך? הוא יודע בכלל מי זאת שכם? הכוונה, שכם היא לא לרמה שלו. מי הוא בכלל ששכם תעבוד אותו? ומי ייתן את העם הזה בידי ואסיר את אבי מלך? שוב פעם, מה הוא מבקש? המנגנון הזה של הכוח? אני רוצה לקחת את הכוח. וישלח זבול שר העיר, שומע את הדברים, אני מצפה ממלך שמאיפה הוא שורר, מבירתו. וישלח מלאכים אל אבי מלך בתרמה, בתרמה. תרמה, יש לזה שתי פירושים, המצוי זה להגיד שזאת ארומה. זה מופיע גם אחר כך, אנחנו רואים שאבי מלך בארומה. מכירים את תל ארומה? נמצא מדרום לאיתמר. זאת אומרת גם... היה תל ארומה, על העיר רחמו. כן, כן. בכל מקרה הם אבי מלך קם, הוא יוצא מהמוצב שלו, מגיע לעיר שממנה הוא מולך, הוא מכה את גאל בן עבד ומגרש אותו משבט בשכם. אחר כך הם וישב, אחרי שהוא מסיים את המלחמה ולא נרד, לאיך הוא דומה לאביו והוא מחלק את העם לראשים ועושה שהמלחמה בסוף מנצח את אנשי שכם, עוד פעם שמכוחם הוא שורר על כל ישראל. מה הוא עושה? וישב אבי מלך בארומה, ויגרס זבול את גאל ואת אחיו ואת אחיו משבט בשכם. תגיד לו, מלך העיר, מתי הוא בוחר למשול ממוצב צבאי? כן? מתי ראש הממשלה יורד, עושה את ישיבות הממשלה בבור, במתכל? מתי שהמצב הוא מצב צבאי, לא מצב מתי שהמצב הוא אזרחי. זאת אומרת, יש לנו כאן מלך, ההמשך של מנגנון לקיחת הכוח זה מנגנון שאין לו בסיס תמיכה, אפילו לא בקרב בסיס התמיכה האוליגרכי שלך בשכם, ולכן הוא חייב לשבת מחוץ. הוא מגיע לשכם, יש לנו את וישמעו כל בעלי מגדל שכם ויבואו לצריח בית אל ברית, זה שם של אלילות שיש להם שם, ויוגד לאבי מלך כי התקבצו כל בעלי מגדל שכם, ויהיה לאבי מלך אל הר צלמון וכל הארץ מאשר איתו, ויקח את הקרדומות בידו ויחרות שוחת עצים ויסעיה וישם על שכמו. הוא לוקח עצים מהר צלמון, נשאר רק לנחש איפה זה, ואומר אל העם אשר עמו, מה ראיתם, מהרו עשו כמוני. את מי זה מזכיר לכם? את אבא שלו, נכון? ממנו תראו וכן תעשו. עוד פעם, זה לא שהוא לא מנהיג מוכשר, אבל הוא מנהיג מוכשר רק לכיוון של נגד. וישימו על הצריח ויציתו עליהם את הצריח באש, וימותו כל אנשי מגדל שכם כאלף איש ואישה. אז כבר מה ראינו? שיצא אש מאבימלך, ומה היא אכלה? היא אכלה את בעלי שכם, כמו משלו של יותם. יותם לא ניבא, יותם תיאר את המנגנון. אתם לוקחים כוח, הכוח גם ילקח ממכם. עכשיו שימו לב, כאן אנחנו מגיעים אל נושא ההדרכה, אל מוקד ההדרכה, וזאת העיר טבץ. וילך אבימלך אל טבץ, ואיכן בטבץ והלכדה. ומגדל עוז היה בתוך העיר, והנוסו שם אנשים ואנשים, כן, ממש פה מתחתנו. 13 קילומטר משכם. וינוסו שם האנשים ואנשים וכל בעלי העיר, ויסגרו באדם ויעלו על גג המגדל. רגע, שאלה, רשום שהם מרדו בו האנשים של טבץ? טבץ נזכרת קודם באיזשהו הקשר? ידוע לנו משהו? מובא בכמה מפרשים שאבימלך טעה לחשוב שטבץ מרדה בו. אני רוצה להגיד, ההליכה של אבימלך וזה שהתנ"ך בוחר לא לספר לנו שהיה לו בעיה בטבץ, זה עוד נקודה שהיא קשורה לכל המנגנון הזה של ביקורת על כוח דיקטטורי, טוטליטרי. מכירים אידי אמין דדיה? הם דיקטטור של אוגנדה? מספרים שהוא היה פרנואיד. הם קים ג'ונג און, אנשים מהסוג הזה, מכירים? יש להם פתאום מועמר קדאפי, יש לו צבא בגודל של 200 אלף איש?
ברגע שאין לך בסיס תמיכה, מה אתה מתחיל לעשות? אתה מתחיל לדמיין. אתה נכנס לפרנויות. ואז מה אתה חייב כל הזמן לעשות? אורדוס גם היה במצב הזה. אורדוס זה מדהים. אורדוס זה מלך שהוא אדומי, נכון? אין לו בסיס תמיכה בעם היהודי. הוא יודע שהשלטון שלו הוא רק בכוח, ולכן מה הוא מתחיל להיות? פרנואיד. הוא מתחיל לראות כבר איך כולם קמים עליו. ולכן הוא מגיע לטבת, הוא לוחד את העיר והורג אותה. ויבוא אבימלך עד המגדל וילחם בו, ויגש עד פתח המגדל לשורפו באש. עכשיו, מה שקורה פה זה מדהים. התנ"ך יכול להגיד, וימת אבימלך בטבת, וזה סוף האירוע. אבל הוא בוחר לרדת לפרטים. ותשלח אישה אחת, פלך רכב על ראש אבימלך, ותריץ את גולגלתו, כן? לרוצץ זה פועל שהוא משמעותי, כן? זה הכי משפיל שיש. ויקרא מהרה אל הנער נושא כליו, שלוף חרבך ומוטטני. עוד פעם אופייני לשלטון טוטליטרי כזה. אני גבר גבר. אל תיתן לי למות על ידי אישה. פחות תיתן לי בקרב. פן יאמרו לי, אישה הרגתו. ויתקראו נערו וימות. ויראו איש ישראל כי מת אבימלך, וילכו איש למקומו. עוד שנייה נחזור לפסוק הזה, כי הוא סופר קריטי. אני רוצה להציע או להסב את תשומת הלב לבחירה של התנ"ך לרדת לפרטים או לצורה שבה סיפור טבת מסופר. אנחנו רואים פה את מנגנון הכוח, איך הוא משחית. אנחנו רואים איך מי שלוקח כוח, הכוח נלקח ממנו, הוא מגיע לטבת. ופה תמונה נקודה שהיא בעיניי מאוד מאוד עמוקה, והיא קשורה למה שדיברנו בכלל על תפיסת החירות בעם ישראל. המחשבה ששלטון טוטליטרי קורס מבחוץ היא מוטעת. שלטון טוטליטרי קורס מבפנים, כי הוא מאבד באופן מוחלט את בסיס התמיכה של העם. איפה אנחנו רואים את זה? במלחמת העולם הראשונה. גרמניה נכנעת לצרפת מתי? בשעה שהצרפתים על פאתי ברלין? גרמניה נכנעת לצרפת בשעה שכל חיילי גרמניה על אדמת צרפת. וזה למה? כי העם בבית החליט שהוא כבר לא בעניין. הם היו רעבים, הם היו, רצו לאכול לחם. כשפוטין, זה עוד לא מוחלט, אבל אולי אפשר להסתכל על זה, שפוטין יוצא למלחמה באוקראינה, באותו יום, הם, כנראה שאין לו בסיס תמיכה, באותו יום, כל הגבולות ליציאה מרוסיה, הם מתמלאים. ראיתי סרטונים של שיירות ענק. כשאין לך בסיס תמיכה פנימי, אתה צריך לחפש מלחמות בחוץ. דומה גם לרשות הפלסטינית. אבל ממה אתה תקרוס? מאישה. אתה תקרוס מהאובדן של האמנה החברתית האזרחית, שאומרת, אנחנו מוכנים לוותר על החירות לטובת החירות. והדבר הזה הוא מתחבר עם התפיסה של עם ישראל שיוצא ממצרים. אנחנו יודעים על עבד עברי שאי אפשר שיהיה חציו עבד וחציו בן חורין, ככה המשנה מספרת. כי חציו עבד וחציו בן חורין לא יכול לשאת אישה, הוא לא יכול לשאת בת חורין, והוא לא יכול לשאת שפחה. אומרים שם, ההסבר למה כופים את הבעלים לשחרר אותו, זה כי לי בני ישראל עבדים. עבדיי הם ולא עבדים לאחרים. התפיסה שהיא רואה חירות האדם כערך עליון, וממילא בוחרת לבקר את הכוח. תמיד, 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 זו תפיסה שהיא ייחודית לאירוע הזה. היא באה לידי ביטוי מלא בסיפור הזה של טבת, משלב המלוך עלינו עד הקריסה של אבימלך, והיא נותנת פה תזכורת בהתבגרות של עם ישראל לקראת המלוכה. כשאתם הולכים למלוכה ואתם מבקשים אותה משמואל, מה השם אומר לשמואל? לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם ויבקשו להם מלך. מלוכה יכולה להיות רק אם היא ראויה לבסיס התמיכה של העם, ודוגמה לאיך זה לא קורה, השיעור הכי חשוב קרה פה בטבת. אז תודה, זה לימוד גדול בעיניי. אנחנו... מה אומר? איך זה קשור לימינו? עזוב, עזוב, נו... זה אינטרפטציות אישיות. מפה אנחנו נצא מה שנקרא... רגע, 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 קאץ', קאץ', קאץ' אחד. הסיכום הוא, וירא ישראל כי מת אבימלך וילך איש למקומו. וירא איש ישראל, זה חוזר לאיש ישראל, זוכרים את איש ישראל המוכה? זה מבטא פרטים, בודדים. המסקנה של האירוע הזה, שהולכים כל אחד למקומו. סיימנו עם המלוכות. זה סוף ההדרכה. אנחנו מפה תיקים על הגב, יורדים על השלוחה, הם למטה, ירידה די אינטנסיבית. שמאלה, הם בחירבת ירזה, ומשם חזרה לחניון. מעכשיו לדעתי בלי עצירות. תודה רבה.
לפני שאני חושב, אני אומר לך כבר בדיוק. הולכים על הגדיר. מקומנים לקראת הירידה. תור ארוך של מטיילים. לא, זה פעם ראשונה שאני מכיר את האזור מהעבר, אבל פעם ראשונה... אמרתי גם, אלף את דינר עשה את זה. אופר, אופר, אתה יכול לחייך בזמן ההליכה. לא, מה, אתה לא עושה לי צילול, זה סרטה. סרטה, בסדר. יורדים מהגדיל. אני קונה הכי שווה בעולם. קבוע, אני קונה, אני קרה, תשמע, 20 שקל לחצי. מה, יותר קרה מהחרי? הנוף המדהים. נמשיך עם הירידות. ירידה, המשך ירידה. כן, יש כבר הרבה הרבה יותר למטה. כמות גדולה של המתים. אנחנו ממשיכים בירידה כמו חמה מנמליח, נקודת ההתחלה שלנו. הרכבים הם צועדים. קצת רואים פה פריחה. בוקר טוב, טיול הגדיר, לגדיר, המתים לטיולים ושומרון, מסול שומרון. אנשים יצאנו מחמה מנמליח. עדיין בתחילת העלייה. עצרו למה שנקרא להורדת בגדים, שלא ראשונה. נער של אנשים מגיע. היה שטח על השביעה של גולני שעשו בסנור. בוקר טוב לכולם, אני הודיה, היה לי, אני בת שירות במכסת שומרון, מדריכה פה טיולים וזהו, אני במקור ככה מצוות, עוד פרט ואני רוצה לפתוח את הדרכה ולספר לכם משהו שחשוב לי. אני בחיים מאמינה בלבוא וללמוד מכל אדם ולראות, אפילו כל אלה שאני מדריכה יש לו משהו לתת לי, משהו ככה לספר לי.
כמו שאומרים, איזו החכם, לומד מכל אדם. וגם בפרחים שלפנינו אפשר ללמוד, בעצם בשירות שלי למדתי שמכל דבר אפשר ללמוד, מכל אבן, מכל תהליך גיאולוגי, וכמובן נפרח כזה יפה. אז הפרח שלפנינו, גביונית הלבנון. מה זה השם הזה גביונית? אז גביונית זה בעצם תרגום של השם הלטיני של השם המדעי שלה, שזה נקרא פריגלריה, שזה למעשה סוג של משחק שככה מקפיצים באמת גביע כזה את הקוביות, קוביות של המשחק, וככה בגלל זה קראו לזה בשפה המדעית של זה, בשביל, בגלל שזה מאוד דומה בעצם הפרחים שלה, ותרגמו את זה בעברית. לבנון זה נמצא מי יודע מה זה לבנון. באמת יש גם, יש עוד סוג של הגביונית של החרמון, שמין מאוד יחודה לחרמון, ו... בקיצור, היא בעצם... כן, זהו, תת מין, יש על זה כל מיני דעות, שומרים שיחדו את זה, שומרים שלא, שזה נמצא בבקעת ערד ובדרום הגולן, אבל לא ניכנס לזה. היא גדלה בכל סוגי הקרקעות, והיא נפוצה מטורקיה ועד ארץ ישראל. ארץ ישראל זה הגבול הדרומי שלה, וככה היא נפוצה, אנחנו מדברים עכשיו על ארץ ישראל, בכל אזור ההר ובשפלה, אבל היא ממש ממש אין אותה הרבה באזור ההר, היא ממש לא שכיחה. נגיד לראות אותה פה בערי השומרון זה משהו שהוא ממש נדיר, שזה מה שככה לא רואים כל יום, אז היה משתלם לקום מוקדם בבוקר ולעלות עד כאן משם. קיצר, חוץ מ... אז היא נפוצה כאן, אבל יש אזור אחד בהר ששם היא די שכיחה ויש אותה די הרבה, שזה בגליל העליון, שאני במקרה מצוות, יש לי את זה כמה ליד הבית, אבל פה בשומרון, כן, די נדיר. עכשיו תראו, אפשר לראות כאילו איזה פרח יפה זה, אני גם אראה לכם איך נגיד עם הפירות שלו, שהם גם לגמרי... בכלל שאני עושה לכם גב, אם אתם רוצים לבוא לכאן. רגע אחד, אוקיי, אז יש לנו פה את הפירות של הגביונית, שהם גם מאוד מאוד יפים. אבל יש לי שאלה, למה שפרח כל כך הרבה ישקיע בפירות ובכזה, תראו איזה פרח יפה, איזה עלים, בשביל לעשות כזה פרח צריך מאוד מאוד להתאמץ ולעשות הרבה. למה, כאילו למה לפרח הוא ככה צריך לייצר אנרגיה ולעמוד בשמש ושיהיה לו מספיק מים, למה לעשות את כל, את כל הסיפור הזה? אז יכול להיות שחלקכם יודעים, אבל אני אסביר ככה לכולם. יש לנו בעצם פרח, הוא דבר שמאוד מאוד חשוב לו, זה להפיץ את עצמו הלאה ושהוא יישאר פה, שהוא לא ייעלם. אז הגביונית ככה גם ממש, איך קורה את בעצם התהליך הזה שהוא נשאר? הוא בעצם קוראים לזה, בין השאר, יש לו שתי סוגים שהוא מופיץ את עצמו. סוג אחד זה על ידי האבקה, שהוא יוצר, מייצר זרעים. ובשביל זה, הפרחים הכל כך יפים האלה נועדו. כי כמו שאותנו זה מאוד מושך, גם את החרקים זה מאוד מושך, והם רוצים לבוא לזה ככה, והם יודעים שאיפה שיש פרח יפה, כנראה שיש שם גם צוף טעים, הם באים לפה לטעום מהצוף, ועל הדרך נדבקת אליהם אבקה, שהאבקה הזאת כשהיא תגיע לחלק השני, אתה יכול רגע להחזיק לי את זה בצד השני, זה ככה ציור מוגדל שלנו בפנים שתוכלו להבין. אז זה הגביונית עצמה, אבל זה נכון לכל הפרחים, כל הפרחים שעושים את ההפצה הזאת, שיש לנו פה את האבקנים, החרק מגיע, הדבורה, הפרפר מגיעים, לוקחים מהאבקה, וכשהם רוצים ללכת לעוד פרח, לפרח הבא, אז הם ממשיכים לקחת עוד צוף, וכשהם יגיעו לצוף הבא, אז כנראה שהאבקה תתפזר פה על הצלקת, וכשהצלקת תקבל את האבקה, זה בעצם יגדל ויהיה לנו לפרי, בפרי יבצרו זרעים, שאחרי שזה יתייבש, הם יתפזרו, וככה יהיה לנו עוד ועוד גביוניות, 5 שנים לוקח להתאים עם הצמיחה עוד פרחים חדשים, כמו אלו. אז ככה, כן, אז ככה זה למעשה האבקה בכל הפרחים. אז אמרתי לכם שאני לומדת מהפרח הזה הרבה, אז מה שאני לומדת ממנה, שהיא פרח מאוד יוצא דופן בזה, שהיא מוצאת הרבה הרבה דרכים, בלדאוג שהיא תישאר פה עוד דורות, והיא לא תיעלם, היא לא תיעלם מעולם. אז דרך אחת שלה, באמת שהאבקנים שלה הם מאוד מאוד דביקים, וכשהפרפרים והדבורים מגיעות, אין מצב שהאבקנים לא יישארו עליהם, לא יגיעו עליה כשהיא לוקחת את הצוף. אז זה ככה דרך אחת.
דרך שנייה שיש לה פה, אם שמתם לב בתמונה, רגע, עוד פעם אחת, שהצלקת שלה יותר גבוהה מהאבקנים, שככה אם נחשוב הגיונית, כשהפרפר מגיע הוא קודם כל, לפני שהוא מקבל את הצוף שלו ומה שהוא מגיע אליו לפרח, הוא קודם כל האבקה שלו מתפזרת על הצלקת, וככה בטוח שהאבקנים יהיו על צלח הרק ויגיעו לצלקת, וככה בעצם עם מה שנקרא תהיה האבקה ויהיה לנו פירות וכולי. עוד משהו נוסף שהיא עושה זה שתשימו לב לצורה שלה, נכון? אפשר לומר שהם ממש הפוכים הפרחים. זה קורה כי עכשיו אנחנו, בוא נאמר, תחילת האביב, אבל בסוף החורף יש עדיין גשמים, יש עדיין דברים, והגשמים היא צריכה מאוד להתמודד איתם, היא צריכה, כל הפרחים שפורחים עכשיו בעונה הזאת צריכים להתמודד איתם. נגיד בוא ניקח את הקלנית, מה קורה לקלנית בגשם או בלילה כשקר? היא נסגרת, נכון, היא נסגרת, כנ"ל גם חיננית הבתה, כל הכותרת של הנסגרים ככה עליה. יש עוד דרך, נגיד הנרקיס, שהוא, נכון, הפרחים שלו קצת נוטים הצידה וככה הגשם מבליג עליהם, הוא לא נכנס ופוגע עליהם באבקנים ובמה שיש בפנים, כי תחשבו שאם נגיד הצוף יגיע אליו מים, כבר לא יהיה טעים לדבורים, הם לא יבואו, או האבקנים ייפגעו, הם כבר לא יהיו יעילים, אז גם הפרח צריך למצוא דרך לשמור על האבקנים שלו ממש טוב ועל כל החלקים שלו. אז הגבעונית היא בעצם אין מטריה, נכון? היא ממש הפוכה, והיא ככה שומרת היטב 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 על כל מה שנמצא בפנים, על האבקנים, על הצלקת, על הכל היטב. ואם כל זה לא מספיק, עוד משהו שהיא ממש מתאימה את עצמה אבולוציונית זה שבתוך הקרקע זה גיאופיט, ויש לו פקד בצל, שגם לא משנה מה קורה בחוץ, לא משנה מה קורה, למעשה הפקד יישאר בקרקע לתמיד, כאילו אם לא הוציאו אותה, כמובן, זה כבר בעיה אחרת, אבל היא די תישאר שם, די סיכוי סביר שהיא תישאר. ובנוסף, בגיאופיט שלנו, הגיאופיט הוא מתפצל לבצלצלעים קטנים יותר, שהם כביכול, זה נקרא רבייה וגטטיבית, שזה לא על ידי הזרעים שלה עם מפיצות עצמה, אלא עוד סוג רבייה שהוא קורה מתחת לאדמה, שזה מתפצל לעוד ועוד ועוד פקעות חדשות. כן, רוב הגיאופיטים, אבל אני ככה רציתי לפרט עליה ספציפית שתדעו את כל הדרכים שהיא זה. אז באמת, תראו, זה בסוף צמח, צומח על הקרקע, וכל כך הרבה התאמות הוא יודע לעשות, כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה מנגנונים הוא מפתח בשביל לשרוד, בשביל להשיג את המטרה שלו להישאר פה לתמיד. אז זה ככה משהו שאני מסתכלת עליה ולוקחת את זה איתי, יש הרבה פרחים שהם מוצאים כל מיני דרכים להביק את עצמם וזה, ופסל, פעם מצליח, פעם לא, היא כאילו דואגת שתישאר פה לעד, מוצאת את כל הדרכים להישאר. זהו, אז ככה, עד כאן, וזהו, תודה לכם שהקשבתם. קודם כל אלה שעל הרכס, לא יודע, לי אסתטית זה... אנחנו באמצע העלייה לגדר. ברסניה וזה... ג'ימי לביר, קיצור, אלה שעל הרכס... מוזכר יישוב, מוזכר בגבולות, ויהי הגבול מאשר המחמתת. מאשר אל המחמתת. הגבול עובר מהיישוב אשר אל המחמתת. המחמתת, היום מזהים את זה עם העמק של חווארה, שנמצא מדרום מזרח לשכם. אבל איפה זה אשר? איפה נמצא אשר? איפה נמצא היישוב אשר? אז כבר לפני 1600 שנה היה איש אחד, קראו לו אוזביוס, היה בישוף של קיסריה, כתב חיבור מאוד מפורסם, נקרא אונומסטיקון, שהוא מזהה בכל מיני מקומות בארץ ישראל, והוא מזהה את הכפר יסיר עם אשר שמוזכרת בנחלת שבט מנשה. הזיהוי הזה גם היום המחקר המודרני, גם היום במחקר המודרני, פרופסור אדם זרטל אומר שתייסיר משמר את השם אשר, וכנראה זה המקום שמוזכר בנחלת שבט מנשה. עכשיו, יש לנו תופעה מאוד מאוד רחבה ונפוצה במקרא, בתנ"ך, ששמות של יישובים נקראים על שם בן אדם, על שם בן אדם שגר במקום, כמו לדוגמה ארץ חפר שנמצאת במערב השומרון, או תרצה שנמצאת בנחל תרצה שנקראת על שמה, על שמה של תרצה בת צלופחד, ארץ חפר זה, חפר זה בנו של מנשה. אם אנחנו מקבלים את ההנחה הזאת גם לגבי אשר, אז מתעוררת שאלה, מה פתאום עיר בשם אשר בנחלת שבט מנשה? מה עושה פה שבט אשר בשבט, בנחלת שבט מנשה? אני רוצה לשאול עוד שאלה,
פה יש לנו את היחס של הר בזק, בתחילת ספר שופטים, ממש ממש על תחילת ספר שופטים, ברגע שיהושע מת, הסיפור הראשון שמסופר לנו, זה על מלחמה איפה? בבזק. המלחמה הראשונה שתחילת ספר שופטים בבזק. מי נלחם בבזק? איזה שבטים יודע? יהודה ושימון, שבטי יהודה ושימון נלחמים בבזק. רק יהודה ושימון הולכים להילחם בכנעני שנמצא בבזק. יהודה ושימון, הנחלה שלהם נמצאת באזור הר חברון, באזור גוש עציון, בנגב. למה שיהודה ושימון ילחמו בהר בזק? הר בזק הוא של מנשה, למה שהם ילחמו פה? אז שאלתי שתי שאלות, אני רוצה לשאול שאלה שלישית. בספר יהושע, בתיאור של נחלת שבטי יוסף, יש לנו שאלה ששואלים, שבאים שבטי יוסף, הם מתלוננים על הנחלה שלהם, הם באים ליהושע ואומרים לו, מדוע נתת לי גורל אחד ונחלה אחת ואני עם רב? למה קיבלנו רק נחלה אחת? מה יהושע אומר להם? עלה לך היערה כי יצא לך הר אפרים. הוא אומר להם, תעלו להר, תעלו למעלה. השאלה שלהם ממש ממש לא מובנת, מה זה גורל אחד ונחלה אחת? הם קיבלו שתי נחלות. איך אפשר להגיד שהם קיבלו גורל אחד ונחלה אחת? יש לנו גם נחלת אפרים, גם נחלת מנשה, שתי נחלות מאוד מאוד מרכזיות ועיקריות בארץ ישראל. מה פתאום השאלה הזאת? מדוע נתת לי גורל אחד ונחלה אחת? אז שאלתי כמה שאלות, אני אנסה לענות על כולם עם הסבר ארכיאולוגי של האזור הזה שאנחנו נמצאים פה, של פרופסור אדם זרטל. אדם זרטל, מי שלא מכיר, וכל מה שקשור לארכיאולוגיה של הר מנשה, זה הארכיאולוג החשוב ביותר, המפורסם ביותר. הוא זה שעושה את סקר הר מנשה אחרי מלחמת יום כיפור, הסקר הארכיאולוגי הכי גדול בעולם, הוא זה שחופר בהר עיבל ומוצא את מזבח יהושע. אז אדם זרטל עושה פה סקר, ומהממצאים של הסקר הוא מגיע למסקנה ששלב ההתנחלות של בני ישראל בכניסה לארץ הוא לא היה בבת אחת, הוא לא היה פתאומי, לא שפתאום שבט אפרים קיבל את נחלת אפרים, שבט מנשה קיבל את נחלת מנשה, שבט יהודה קיבל את שבט יהודה, אלא בהתחלה כנראה שהכניסה הייתה איטית והדרגתית. הם כנראה נכנסו בהתחלה באזור של ואדי אל מליך ובאזור של נחל תרצה. הוא מוצא הרבה מאוד יישובים מהתקופה של ראשית ההתנחלות שנמצאים דווקא פה בוואדי אל מליך בנחל תרצה. החרסים המוקדמים ביותר שנמצאו בארץ ישראל מתקופת ההתנחלות נמצאים בוואדי אל מליך בנחל תרצה, חרסים שמאפיינים את הישראלים. אז בעצם אדם זרטל אומר שיש שתי שלבים של התנחלות, שלב ראשון שנמצא בעמקים של מזרח מנשה, ושלב שני שנמצא בהר, שנמצא ביער. עכשיו שאנחנו מבינים את ההסבר הארכיאולוגי של אדם זרטל, אפשר לנסות להבין... יפה, אז עמית אומר שזה גם מסתדר עם התנ"ך, שזה גם מחולק לשתיים. זה לא עם התנ"ך, זה עם חז"ל. שהשלב של ההתנחלות מתחלק לשתיים. אז אני רוצה עכשיו, כל השאלות ששאלתי, בואו נראה איך הם מסתדרים על ההסבר הארכיאולוגי הזה של אדם זרטל. הסיפור הזה של יוסף, שהם באים ואומרים, מדוע נתת לי גורל אחד ונחלה אחת, שנייה רק יקדים. אז באמת בשלב הראשון שהם נמצאים פה, שהם נמצאים בעמקים של מזרח מנשה, אז מי שנמצא פה זה לא רק שבט מנשה, אלא החדירה היא חדירה איטית, חדירה של גרעינים, של כל מיני משפחות שנמצאות בעבר הירדן, מכל מיני שבטים שכנראה חודרים לפה לכיוון מזרח מנשה, ואין פה רק את מנשה, יש פה כל מיני שבטים. אז כשבני יוסף באים ליהושע ואומרים לו, מדוע נתת לי גורל אחד? מדובר על השלב הראשון, על השלב הארכיאולוגי הראשון, השלב שבו באזור הזה הם באמת חיים בצפיפות. והשלב שיהושע אומר להם, עלה לך היערה, ואז הם עולים ליער וכורתים את העצים, זה השלב ההתיישבותי השני, השלב שמתאים לשלב הארכיאולוגי השני. זה השלב שבאמת הם מתחילים להתפשט להר לכיוון הנחלות המקוריות שלהם, לכיוון הנחלות העתידיות שלהם. אנחנו גם יכולים להבין למה נמצאת פה עיר בשם תיאסיר, שמשמר את השם אשר. כנראה היה פה איזו משפחה של חלוצים משבט אשר, הראשונים שחדרו מעבר הירדן, הראשונים שחדרו לפה, והם התיישבו פה. לכן המקום הזה משמר את השם אשר, וגם מובן למה יהודה נלחם בבזק, ושימון, למה יהודה ושימון נלחמים בבזק, כי זה בתקופה שעדיין נמצאים פה גרעינים מכל מיני משפחות. עכשיו כשיש לנו בעצם את ההסבר הזה של שתי השלבים, של עם ישראל, של שבטי ישראל והכניסה לארץ ישראל, אני חושב שאנחנו יכולים להתבונן על זה ולהבין משהו על הצורה של ההיאחזות של עם ישראל בארץ ישראל. בהתחלה, עם ישראל הוא עם של נוודים, הוא מגיע מהמדבר. הוא נודד במדבר 40 שנה. ושנייה, שמעי. יש לך
לך מים. כן, המדבר הוא עם של נוודים, עם של רועי צאן. במדבר, הצורה של הפרנסה היא צורה של ראיית צאן. ובהר הצורה של הפרנסה, צורה של חקלאות, זה צורה של יושבי קבע. אפשר להסתכל על הערבים של היום ולהבין איך היה בתקופות קדומות. הערבים של היום שבהר, הפלסטינים, הפלאחים, הם חקלאים, והערבים שבמדבר, לרוב זה בדואים, זה רועי צאן. אדם ישראל הוא עם של נוודים, והכניסה שלו לארץ ישראל מחייבת אותו לקבל את המאפיינים של ההר, מאפיינים של יושבי קבע, של חקלאים. ובעצם הכניסה לארץ ישראל היא הדרגתית. בשלב הראשון איפה הם נמצאים? נמצאים בעמקים של מזרח מנשה, שהם העמקים של החדירה מהמדבר, מבקעת הירדן, מכיוון עבר הירדן לכיוון ההר, ולשם הם נכנסים. וזה השלב הראשון שבהם הם עוזבים את חיי הנוודות ומתחילים לקבל מאפיינים של קבע. והשלב השני זה השלב שהם מקבלים באמת מאפיינים של קבע, מאפיינים של חקלאים שהם נמצאים ביער, שהם נמצאים בהר. אז בעצם מה שיוצא זה שבעצם תחילת ההאחזות, תחילת מתי שפעם ראשונה שלחו שורשים לארץ ישראל, ששבטי ישראל שולחים שורשים לארץ ישראל, זה נמצא בעמקים של מזרח מנשה. אני רק אוסיף ויגיד כמה זה סמלי וכמה זה עצוב שהיום המקום שבו הרשות הפלסטינית הכי מנסה להשתלט והכי מנסה לקעקע את האחיזה שלנו בארץ ישראל, זה גם המסדרונות האלה של העמקים של מזרח מנשה וכל הרכסים פה, שבהם יש מאבק מאוד מאוד חשוב על השליטה פה ועל שטחי C. זהו, תודה רבה. עכשיו כוח. נשים את הפסים על הגדיר. הבעיה לא רואים. מתי נגיע? עברתי אסיר. נקודת המוצא שלנו עכשיו טובים. חלק מ... שומעים? כן, בסדר? אנחנו נמצאים על הר גדיר, עם מבט דרומה, הר גדיר חלק מכמר פרעה שהולך מדרום מזרח לצפון מערב. בטיול שעבר היינו על הרכס, בעצם סדרת רכסים שמרכיבים את כמר פרעה. כשאני מזכיר, הרכס הכי דרומי, הרכס שמדרום אלינו, זה רכס תמון, אתם רואים אותו מולנו? עכשיו למטה, מצד ימין, רואים את הכפר תמון. הם מבינים על מה אני מדבר, אתם איתי? מעולה. הכפר תמון נמצא על המפנה המערבי של רכס תמון. דרום אליו, אתם רואים שיש שם בקעה, אתם לא רואים אותה, אבל ישנה שם בקעה, בקעה תרצה. ראינו אותה גם בטיול הקודם. מצפון, אתם רואים את הרכס הענקי, שיש לו סוג של צ'ופצ'יק כזה מימין. במערב, זה רכס כביר, מבינים? מעולה. איך? ואחריו, לכו על הר כביר, לכו שמאלה, אתם רואים שיש התרוממות של רכס נוסף, שיש לו סוג של מגדל כזה, בשיא הגובה, זה רכס איתמר. הר כביר זה הר השני, אתה רואה את הכפר הקרוב אלינו, כפר תמון? מאחוריו זה הר כביר, מאחורי הר כביר אפשר לראות משמאל שלו את רכס איתמר. זה בעצם רכס איתמר אולי מתחיל את סדרת הרכסים שמרכיבים את כמר פרה. מצפון אלינו אנחנו לא רואים, יש את רס אל בד, שזה הרכס האחרון, ומשמאל אפשר לראות את המורדות המערביים של הר בזק. זה כמר פרה. אם אנחנו מסתכלים על העמק, אז אפשר לראות פה את העמק שמסתיים בעמק סנור. בעצם אתם רואים את המחצבות? כן. האזור הזה של המחצבות הימניות, מתחתיו זה הירידה לג'נין. אז העמק הזה, אם אתם ממשיכים איתו שמאלה, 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 אתם רואים שיש גבעה מיוערת, ומימין ולכיוון צפון יש מורדות של כפר? זה הכפר מיתלון. אם אתם ממשיכים עם העמק הזה עד הסוף, אתם נמצאים בסנור. אז תהיו איתי בחזרה לגבעה המיוערת. זה גבעת אלוני סיריס, זאת שמורת טבע. משמאל, אתם רואים ישר מתחתנו, משמאל המיוערת, זה הכפר טובס.
שהוא משמר את השם טבץ. הם משמאל כפר טובס, אתם רואים רכס כזה גדול מולנו? הם, אז תיקחו כאילו מגמה לפנים, מגמה דרומה, מעל הכפר טובס. הם, אתם רואים, רואים שיש שם איזושהי מחצבה ממש רצינית כזאתי, חור עמוק. הם לכו כזה אגרוף ימינה, רכס גבוה, שכאילו כן, הקצה המערבי של השלוחה. מבינים מה אני אומר? אז זה ג'בל חורש. המורדות המערביים של ג'בל חורש, זה הם ממש מתחתיו, אנחנו לא רואים, אבל בוואדי, תצטרכו להאמין לי, היה היישוב סנור, בבסיס האימונים של חטיבת הצנחנים, לפני שהוא נמסר בהסכמי וואי ועבר לשומריה. אז זה ג'בל חורש, משמאל ג'בל חורש, קחו אגרוף אחד ימינה, אגרוף שמאלה. אתם רואים שם כפר על הכיפה למעלה? זה הכפר יסיד, שהוא משמר את השם יצד, שנמצא בחרסי שומרון. לכו עוד אגרוף אחד שמאלה ולמטה, אתם רואים כפר על הגבעה? הם, אם אתם רואים את ה... רואים הנגר ישר מתחתנו? אחת לפני האחרונה, הגבעה אחת לפני האחרונה. נעשה את ההולכה מפה קרוב, אתם רואים שיש הנגר מתחתנו שמימין לו יש שורה של עצים? על השלוחה, לכו מעליו, ישר ישר שתי אצבעות ימינה, אתם רואים על ההר, לא, הם, שהר שהוא לא נחשף לאופק. אתם רואים כפר על כיפה כזאת עגולה? זה הכפר תלוזה, שהוא משמר את השם תל לוזה, כן, ההר של השקדים. הם, ראינו אותו בטיול הקודם. הם, מגמה אחריו, אתם רואים שיש איזשהו רכס מישורי, ומשמאל התרוממות לרכס גבוה שיש עליו אנטנות, מבינים? מעולה. אז הרכס עם האנטנות זה הר עיבל, מימין לו, אתם רואים? הם, מימין לו, למטה, זה... הציר השמליה, הם, כן, הציר הזה קצת מזכיר את עצירת השמן, הם, זה אולי, מוצע שזה קשור. לכו להר עיבל, אתם רואים את, שתי, את השלוש אנטנות שם למעלה? הם, חדי העין יוכלו להבחין שיש שם איזושהי מדרגה, הם, מכוסה זיתים, מגמה מתחת לאנטנה הימנית. זה שם מקום מזבח יהושע, ראינו אותו גם בטיול הקודם. לך לאנטנה הימנית על הר עיבל, רד, סליחה, אנטנה אמצעית על הר עיבל, רד ללמטה, אתה רואה שיש שם איזושהי גבעה טיפה ירוקה, סוג של כתף. זה הם, זה המונטר, מקום מזבח יהושע. מונטר? לא מונטר, מה קשור מונטר? מונטר זה שם שהוא מגיע, אנחנו אומרים בעברית מונטר, אבל בערבית זה מנזר. לדוגמה, אם אני רוצה להגיד לך בערבית, משקפיים, מה אני אומר? הם נזרות. אם אני רוצה להגיד לך משקפת, אני אומר נדור. אז זה מהמילה של תצפית. לכן הר מונטר זה הר שיש ממנו תצפית, זה מתאים אולי למקום שיש בו כינוס כזה. אז כנראה שיש כמה מונטר, כי יש כמה תצפיות. על טל ועל מונטר. בדיוק, זה זה. אז זה מקום מזבח יהושע, אתם איתי? מעולה, מתחתיו אתם רואים סוג ואדי כזה? שהם בצד הימני שלו יש בתים? נחל מאוד מאוד עמוק, שהצד המזרחי שלו זה הם, רכס כביר אלון מורה, והצד הימני שלו, אתם רואים שיש עליו בתים כאלה? הבתים האלה שנמשכים כאילו צפון מתוך, צפונה מתוך הוואדי, זה מחנה אסקר. הם, אסקר זה בתים של הכפר אסקר, שהוא משמר את זה שזה מחנה צבאי. אני חוזר על ההדרכה הקודמת, אנחנו עוד בשלב הסקג. בהדרכה הקודמת אנחנו הסברנו שעמק תרצה זה ציר שהוא מחבר מזרח מערב אל העיר שכם שנמצאת, אתם יכולים כבר לנחש, בין הר כביר להר, בין הכביר לעיבה לגריזים. אתם רואים את הכיפה של הגריזים? של הר כביר? את הצ'ופשיק הזה של הר, של הר כביר? לא עם האנטנות, הימני. מעליו אתם רואים שיש רכס עגול כזה? שהוא נמצא מדרום להר עיבל. הרכס הזה זה ברכה. אני חושב שאולי רואים שם, לא, לא רואים את הווילה. אבל הרכס הזה זה ברכה, בסדר? אז שכם איפה נמצאת? לא, לא רואים את הווילה, הסתכלתי. איפה שכם נמצאת? בוואדי שקשה לראות בין העיבה לבין הגריזים. בסדר? הוואדי
אז עמק תרצה שדיברנו עליו בטיול שעבר, זה דרך מזרח מערב, הוא עובר מאחורי התמון, ואתם רואים שם את הוואדי הענק הזה שנמצא מתחת לכביר, זה נחל רוקד. רוקד זה אולי מהמילה רקד, הוא רץ, יש שם ירידה ממש ממש תלולה. ואתם רואים שם בתים כאלה בתחילת הוואדי? אז הבתים האלה זה הם בידן, זה, מכירים מנות בידן? פגז, אז זה הבתים. מתי יש טיול לשם? מתי יש תיזום? הם בקיצור. נכון, נכון. דרך מבוא השמש היא ממעבר גשר אדם. אדם העיר אשר מצד צורטן, הלא הוא גשר דמיה של היום. הדרך רצה ועולה לשכם. אז זה המיקום שלנו, אנחנו נמצאים קרוב לעיר מאוד מרכזית בשומרון, במפנה המזרחי. אתם מרגישים שאתם סגורים על מה שמסביב? שאלות? כי עכשיו אנחנו הולכים לרדת לעומק. לסבך את זה. אז עכשיו זה הולך להסתבך. אז תמיד שרוצים להסתבך או לפשט, אז כדאי לקרוא בתנ"ך. טוב, אז לב הסיפור שלנו ולב ההדרכה פה תתרכז בתל שנמצא מתחתנו. רואים מתחתנו ישר חממות כאלה? מעל החממות רואים כיפה שהלמעלה שלה כזה מכוסח. מבינים? זה חירבת עינון, חירבת עינון מזוהה לפי חלק גדול מהחוקרים עם העיר טבץ. טובאס, הכפר שנמצא מימין לה, משמר את השם. בחירבת עינון, כמו שסיפר אלקנה, נמצאו חרסים מתקופת ההתנחלות, שיש להם ייחודיות ונקראים חרסי עינון. ובקיצור, עיר חשובה, עיר טבץ, נזכרת בעוד מקורות כעיר שנמצאת 13 מיל על הדרך משכם לסקיטופוליס, הלוי בית שאן. אז תדמיינו את הדרך, אם אני משכם, מגיע משכם, או מירושלים, או מכל מקום אחר, אני רוצה ללכת בית שאן, הדרך איפה אני הולך? אני יורד בוואדי הזה, בוואדי רוקד, נכון? אולי אני אשתה מהמים של עונות בידן, יעלה פה בוואדי הנחמד הזה שנמצא מתחתנו, ואני אמשיך באזור העמקים, אני ארד בוואדי עד שאני מגיע לטובאס, אני יעקוף את הר גדיר, נכון? כי חבל לי לעלות ולרדת, והכביש שבאנו בו, אתם זה, נכון? נכנסנו פה בכביש שעבר מצפון לרכס גדיר, בואו אני ארד לכיוון מזרח. הלאה, זו דרך שאנחנו יודעים שהיא חשובה, איך אנחנו עוד יודעים שהיא חשובה? כי מי שמכיר את השם חמם אל מליח והסתכל במפה יודע שיש שם, ותסתכלו בדרך הזו, יודע שיש שם מצודה רצינית מאוד, נקראת בורג' מליח, מצודה צלבנית. ואיפה שמים מצודה? במקום שיש על מה לשמור, מתי שהדרך משמעותית, נכון? אז זאת העיר טבץ, ככה קצת עליה, ומי זוכר איפה אנחנו פוגשים אותה בתנ"ך? באבי מלך. To make a long story short, אנחנו עוד מעט נעריך את הסיפור, אבל כדי לקצר אותו, אבי מלך, בטבץ אבי מלך נהרג. אבי מלך... נכון, אישה הרגה אותו, ואנחנו עוד שנייה נבין... ועוד שנייה אנחנו נבין למה האירוע הזה סופר קריטי. ועוד מעט אנחנו נבין למה האירוע הזה סופר קריטי, אבל טבץ היא עיר בגזרת שכם. וכשאני רוצה להבין מה התנ"ך מספר לי על בסיפור הזה של טבץ, אז אני רוצה לחזור אחורה ולהבין את הרקע של תקופת השופטים. עם ישראל יוצא מארץ מצרים, נכנסים לארץ ישראל, כשאולי הרעיון שלהם זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. אפילו במשפט המלך בתורה, לא נצטוו בני ישראל לשים על... אפשר להבין שהציווי לשים מלך הוא מותנה. הלשון שם, ואני אוותר על הפתיחה, כי תבוא אל הארץ וירשת וישבת בה, ואמרת, שום אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, אז יש תנאים. מה התנאים למלך? אם אתה באמת כל כך רוצה מלך, שום תשים עליך מלך מקרב אחיך. עכשיו מגדירים לנו מי המלך ומה הסיפור שלו? בעיקר אומרים לא.
אומרים לא ירבה לו סוסים, הם לא יוריד את העם מצרימה, לא ירבה לו נשים, לא יסור לבבו. כסף וזהב לא ירבה לו, ובסוף הכל מסתכם לבלתי רום לבבו מאחיו ובלתי סור מהמצווה ימין ושמאל, למען יאריך ממלכתו ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. אנחנו רואים פה, אין פה איזה קריאה, תקשיבו, איך שאתם מגיעים, דבר ראשון, הדבר הכי חשוב זה מלך. אומרים, אם אתם כבר, אפשר להקשיב לטון ולהבין שאומרים, אם אתם כבר רוצים מלך, זה צריך להיות ככה, ככה, ככה וככה, הכוונה בתנאים מאוד מסוימים. וכשאנחנו מסתכלים לאורך כל ספר שופטים, אנחנו רואים שהמלוכנות, אני רוצה להציע, שהקריאה למנות ממשלה חזקה, שלטון חזק, היא הולכת ומתפתחת לאט לאט. עם ישראל לא נכנס וממליך מלך, מה הוא עושה? הוא חי בארץ, איש תחת גפנו ואיש תחת ננתו, נשמע מאוד אינדיבידואלי, נכון? כל אחד עושה מה בראש שלו, כן? כמו שאמר המשורר, ואז לכל אחד תהיה לו זולה משלו. הם משהו מאוד מאוד ליברטריאני כזה אפילו. יש בתי אב, יש חברה פטריארכלית, היא מחליטה, אבל אף אחד עכשיו לא יתערב לי. ובאמת המלוכה היא השופטים, הפתרון הוא פתרון אד הוק. מה הכוונה פתרון אד הוק? הם אם תעז יד מדיין, אז אנחנו שולחים שופט, ואם מואב חזקה עלינו, אז העם מתפלל והשם שולח שופט. הכוונה השופט הוא לא נשאר, הוא, תחשבו על פרויקטור הקורונה, פרופסור סלמן זרקה, נכון? יש אחד כזה? אני, כנראה שהוא מאוד טוב בלפתור את הקורונה, אני לא רואה בו מנהיג, אני לא יזמין אותו לבר מצוות. הוא בא לעשות את תפקידו וללכת הביתה, כי החירות של האזרחים היא קריטית, קריטית, קריטית בתקופה הזאת. כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, הוא בא לידי שינוי, כשמגיע שופט ייחודי, אחד השופטים, אולי השופט המשמעותי, גדעון בן יואש, הלו, ירובל. ירובושת היא אומרת, אחלה. אז גדעון בן יואש הוא בן אופרה, הם יד מדיין עזה על ישראל, ובשלב הזה השם שולח אותו לשליחות, הוא עושה את קרב גדעון המפורסם, הוא מזיק את כל ישראל, ובא לפתור, הוא הפרויקטור של להציל את ישראל מיד מדיין. כשהוא מסיים את הפרויקט הזה, והוא עושה את זה כל כך טוב, ובאמת הפסוקים מתארים לפני זה, הוא חובט חיטים בגעת, הכוונה, יש פה שלטון נורא נורא חזק, מצב של חרדה מאוד גדולה אצל האזרחים, והם רואים שיש להם תשועה מטורפת, ומה הם אומרים לו? זה הוא אומר להם, אבל בוא נפתח בפסוקים. אז כן, כן, זה החיסרון שצריך לפתוח. ויאמר איש ישראל אל גדעון, משול בנו גם אתה, גם בנך, גם בן בנך, כי הושעתנו מיד מדיין. תומס הובס, מכירים? תומס הובס זה הוגה דעות אנגלים מהמאה ה-16. כן, הניח את היסודות להרבה ממדעי המדינה. הוא מציע שיש אמנה חברתית. אני מוכן לוותר על זכויות האזרח שלי, על החירות שלי, כדי שאתה תגן עליי ממישהו אחר. זה הרעיון של שלטון של שלטון מרכזי במדינה. אני מוכן להיות אזרח, כי אם לא, אז יהיה פה פושעים. אני מעדיף שתסתובב משטרה ושלא ישתובבו פה פושעים. רק בשביל זה אני מוכן לוותר על החירות. והדבר הזה מגיע פה לדוגמה מעולה. עם ישראל מבין שהוא צריך מישהו נורא חזק שיהיה בעל הבית, כי אם לא, בעל הבית הוא מישהו אחר. ומה גדעון עונה להם? וזו תשובה שמבטאת את רוח ישראל. ויאמר להם גדעון, לא אמשול בכם, לא אמשול אני בכם ולא אמשול בני בכם, אדוני אמשול בכם. הלשון הזאת היא סופר מתאימה למה שראינו בלשון המלך, נכון? אם אתם כבר רוצים, אז זה צריך להיות הפרדת רשויות נורא נורא רצינית, אז צריך מנגנון בקרת הכוח מאוד מאוד רצינית. וזה למה? כי אם מלך מרבה לו סוסים, אז הוא כנראה יסמוך על הצבא שלו ואולי יצא למלחמות שהן לא רלוונטיות. ואם מלך ירבה לו כסף וזהב, אז יכול להיות שהוא ישעבד אתכם. זאת אומרת, יש כאן תודעת חירות נורא נורא מפותחת. והדבר הזה מגיע לידי ביטוי בסיאו אצל גדעון, שהוא יכול לקחת את הכוח, והוא אומר, אני לא אקח לכם את אני לא אקח את הכוח כדי להיות מלך, כי הדבר הזה הוא ערכית לא נכון. יותר מזה, לבן שלו הוא קורא אבי מלך. אבי מלך זה נשמע שם נורא מלוכני. אני רוצה
הם, לפי מה שמעתי מיושי פרג'ון, להציע הפוך. אבי מלך זה כמו להגיד אבי עזר, זה שם תיאופורי. זה כמו להגיד אלי עזר, או אלי מלך. זה מקביל. אם אני רוצה להגיד, אני לא המלך שלכם, אלא השם המלך, איך אני אקרא לבן שלי? אבי מלך, כי זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. מבינים? זה הכי לא מלוכני שיכול להיות. אבל אני חושב שאולי התנ"ך רוצה להציג לנו פה סיפור או דוגמה של, של התפתחות ההתבגרות של עם ישראל כלפי התבגרות המבט כלפי כוח בתהליך הזה של מעם עבדים לעם שיש בו מלך. זה בא לידי ביטוי בגדעון באבי מלך, וזה מגיע לסיאו פה בטבת, והמבט הזה אני רוצה להציע הוא מבט ייחודי שיש לרוח ישראל על פני כל העולם. אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו נמצאים בשנת 2023, איך קוראים למלך אנגליה? צ'רלס, אתה אומר? יכול להיות, אני... יש אחד כזה מלך אנגליה, בשנת 2023 הוא עומד בראש הכנסייה האנגליקנית. הכוונה, המלוכה שולטת בדת, בעולם מקביל. לואי ה-16, מלך בדבר אלוהים, נהרג לפני 250 שנה במהפכה הצרפתית. הרעיון הזה שאין בקרה על המלך, הוא רעיון שתפס עד ממש לא מזמן. היום אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. ברור שפוליטיקאים הם מוחלפים. ברור שיכול, יש שיגידו, לא נכנס פה לפוליטיקה, רק מציע צורת חשיבה. יש הרעיון שאפשר לבקר נבחרי ציבור, שהם לא מושלים עלינו, אלא שאנחנו בעלי החירות, זה רעיון ייחודי וזה בא לידי ביטוי פה בטבת. שימו לב לתהליך שעובר פה על אבי מלך. אחרי שגדעון נפטר, הפסוק מתאר ככה, ונעבור ונראה את הנקודות, נקרא בשמות לתהליכים שהתנ"ך מראה פה לאורך מלוכת אבי מלך. וילך אבי מלך בן ירובעל שכמה אל אחי אמו. אבי מלך הוא הבן של האישה של הפילגש של גדעון שגרה בשכם, אפילו לא גרה איתו באופרת אבי העזרי. אז הוא הולך שכמה אל אחי אמו וידבר אליהם ולכל משפחת בית אביו למור. דברו נא באוזני כל בעלי שכם, מה טוב לכם המשול בכם 70 איש כל בני ירובעל, הלא הוא גדעון אבא שלי, ימשול בכם איש אחד, וזכרתם כי עצמכם ובשרכם אני. כלומר, מה הוא אומר להם? אני מציע לכם לבחור בי למלך, למה? כי זה ישרת את האינטרס הציבורי? האם יש פה נתינה או לקיחה של כוח? עכשיו שימו, הוא אומר, זכרתם כי אני, עצמכם ובשרכם אני, הכוונה זה ישתלם לכם, זה שלטון שהוא דומה לאוליגרכיה, שלטון של בעלי הכוח. וידברו אחרי אמו עליו באוזני כל בעלי שכם את כל הדברים האלה וכולי. וית ליבם אחרי אבי מלך, למה? וזה הדגש, כי אמרו אחינו הוא. ואז מה אנחנו נעשה? אנחנו נשלוט על השאר. יש פה לקיחה של כוח, וברגע שאתה לוקח כוח ונותן אותו למישהו כדי לקחת כוח משאר ישראל, הדבר הזה יבוא עליך. הוא כמובן, כמו שאתם מכירים את הסיפור, לוקח את הכסף שהם נותנים לו, הורג את 70 אחיו, 70 האחים שלו, אלה שמתחרים איתו הם על הנהגת עם ישראל. ומיד אחר כך הוא סוחר אנשים ריקים ופוחזים וילכו אחריו. למה אתה סוחר אנשים ריקים ופוחזים? כי כשהמלוכה שלך היא לא לגיטימית, היא לא מגיעה מהסכמה ציבורית, מה אתה צריך להשליט? אתה צריך להשליט טרור. ומי עושה את זה? הם בגרמניה קראו להם החולצות החומות. זה מנגנון שהוא חוזר לכל אורך ההיסטוריה. אבל איך? כוח וגנר, אחלה, עם פוטין, עוד פעם, בלי... זה דוגמאות, כאילו זה מכניס אותי לבעיה. אבל שלטון טוטליטרי הוא תמיד חייב לקחת אנשים שישליטו טרור. וזה למה? הוא לא זכה לאמון הציבור. הוא הורג את אחים שלו, יותם נשאר, יותם נושא את משל יותם שכולכם מכירים. סוף המשל הוא שהוא... שומעים אותי? סוף המשל של יותם זה שהעצים לא מצליחים למצוא מלך, כל אחד זה לא לכבוד שלו, כל אחד לא רוצה לנוע, לכל אחד יש את החיים שלו, ומי בסוף יוצא ומולך על העצים? האטד. האטד זה... יש כמה זיהויים, אבל זה בגדול עץ קטן עם קוצים. הכוונה, אם אתם לא תיתנו לאחרים, כן? כמו שאתן אמר, החדלתי מותקי, יש עצים שנותנים ועצים שלוקחים. אם המלוכה, המנגנון הכוח, לא יהיה במנגנון של נתינה ולקיחת אחריות, כמו כל העצים שלא רוצים לעשות את זה, הכוח יילקח בידי אנשים שהם כמו האטד. ומה הוא אומר להם?
בואו חסו בצילי. אז אם סירה קוצנית אומרת לי, בואו חסה בצילי, כן? זה לא שאני אנוע כדי להצל עליך. המנהיג לא בא עם הכוח כדי להקל על הציבור, אלא הוא אומר לציבור, אתם תחסו בצילי. ולכן הוא חייב כוח. הוא חייב להזכיר אנשים ויקים ופוחזים. יותם בורח, אתם יכולים ממש לראות מאיפה הוא נושא את משלו. אתם רואים שם את הר גריזים? דיברנו עליו? הם לשכם שהיא פה קרובה, והפסוק מסתיים במשל יותם. הוא אומר להם, ואתה, אם באמת ובתמים עשיתם, ותמליכו את אבי מלך, ואם טובה עשיתם, טה-טה-טה-טה-טה וכולי, אם באמת ובתמים עשיתם עם ירובל, שמחו באבי מלך, וישמח גם הוא בכם. ואם אין, ואם עשיתם את זה לא כדי לתת כוח, אלא כדי לקחת, תדעו שייצרתם מנגנון מסוכן. ואם אתם לוקחים כוח מאחרים, יום אחד הכוח הזה מה יעשה? הוא יבוא גם נגדכם. ואם אין, תצא אש מאבי מלך, ותאכל את בעלי שכם ואת בית מילו. ותצא אש מבעלי שכם ובית מילו, ותאכל את אבי מלך. המנגנון הזה של לקיחת כוח בעלי שכם מכל ישראל, נותנים אותו לאבי מלך, לטובתם, אוליגרכיה, אתם לא הבנתם. זה מתחיל באוליגרכיה, זה נגמר בדיקטטורה. לא רק שזה נגמר בדיקטטורה, בסוף גם משטרים כאלה קורסים. ולכן גם אש יוצאת מבעלי שכם, ותאכל את אבי מלך. וינס יותם, ויברח וילך בערה, וישב שם מפני אבי מלך אחיו. הפסוק ממשיך ככה, ושימו לב למילה, ויסר אבי מלך על ישראל שלוש שנים. המילה הרגילה מה היא? וימלוך, נכון? וישפוט. כשמישהו שר, כן? הם הסתרר עלינו גם הסתרר, מכירים את זה? כשמישהו מסתרר עליי, הוא שר, זה ביטוי של לקיחת כוח. ויסר אבי מלך על ישראל, מה אומר? אז זה עם סמך, מיסורים. אבל והיה שר, זה מהמילה שר, מהמילה שררה, זה עוד פעם מנגנון טוטליטרי. זאת אומרת, זה מלך שאין לו הסכמה מהעם. הוא שולט באמצעות מנגנון הכוח של בעלי שכם. דוגמה טובה לזה. שימו לב, מכירים את בשאר אל-אסד? שמעתם את השם? בשאר אל-אסד הוא בא לחבר'ה שלו ה... הם אלאווים בסוריה, הוא אמר להם, חבר'ה, מה טוב לכם, מה משול בכם פרלמנט בדמשק? אני אמשול עליכם. ומה הוא עושה? זה שלטון של אוליגרכיה, יש קבוצה קטנה ששולטת בכל סוריה. גם פה יש קבוצה קטנה של בעלי שכם, שבעזרתה אבי מלך לא מולך על כל ישראל, אלא שורר על כל ישראל. באיזשהו שלב זה כבר לא הולך. ויש לזה סיבות טובות לא ללכת, כי המנגנון הוא של לקיחה. בעלי שכם שמים לו מערבים על ההרים, והדבר הזה נאמר לאבי מלך. אני שואל שאלה, רגע, רק עכשיו מודיעים לאבי מלך שהוא בסכסוך עם בעלי שכם? איפה הוא בכל הסיפור הזה? מסתבר שיש לו פקיד, קוראים לו גאל בן עבד, הם קוראים לו זבול, וזבול הוא הפקיד שמנהל את האי שכם, וממנה את כל ישראל. מגיע לשם בחור, קוראים לו גאל בן עבד, זה שם אולי סמלי. בן העבד הוא שואל, מי אבי מלך? רשום שהוא יוצא לבצור, כן? ברגע ששותים קצת, אז הדברים יוצאים. מי אבי מלך ומי שכם כנעבדנו? הכוונה, מי זה אבי מלך? הלשון, מי זה אבי מלך ומי זה שכם? זה בא לומר, אתם יודעים מי זה אבי מלך? מי בכלל אבי מלך? אם הוא יודע בכלל מי זאת שכם, כוונה שכם היא לא לרמה שלו. מי הוא בכלל ששכם תעבוד אותו? ומי ייתן את העם הזה בידי ואסיר את אבי מלך? שוב פעם, מה הוא מבקש? המנגנון הזה של הכוח? אני רוצה לקחת את הכוח. וישלח זבול שר העיר, שומע את הדברים. אני מצפה ממלך שמאיפה הוא שורר? מבירתו. וישלח מלאכים אל אבי מלך בתרמה. בתרמה. תרמה, יש לזה שתי פירושים. המצוי... זה להגיד שזאת ארומה. זה מופיע גם אחר כך, אנחנו רואים שאבי מלך בארומה. מכירים את תל ארומה? נמצא מדרום לאיתמר. זאת אומרת גם... היה תל ארומה. אללה ירחמו. כן, כן. תתתם, בכל מקרה הם... אבי מלך קם, הוא יוצא מהמוצב שלו, מגיע לעיר שממנה הוא מולך, הוא מכה את גאל בן עבד ומגרש אותו. משבט בשכם. אחר כך הם
בעל, וישב אחרי שהוא מסיים את המלחמה ולא נרד לאיך הוא דומה לאביו, והוא מחלק את העם לראשים, ועושה שהמלחמה בסוף מנצח את אנשי שכם, עוד פעם שמכוחם הוא שורר על כל ישראל, מה הוא עושה? וישב אבימלך בארומה, ויגרש זבול את גאל ואת אחיו ואת אחיו משבט בשכם. תגיד לו, מלך העיר, כשהוא, מתי הוא בוחר למשול ממוצב צבאי? כן? מתי ראש הממשלה יורד, עושה את ישיבות הממשלה בבור, במתכל? מתי שהמצב הוא מצב צבאי, לא מצב מתי שהמצב הוא אזרחי. זאת אומרת, יש לנו כאן מלך, ההמשך של מנגנון לקיחת הכוח זה מנגנון שאין לו בסיס תמיכה. אפילו לא בקרב בסיס התמיכה האוליגרכי שלך, בשכם. ולכן הוא חייב לשבת מחוץ. הוא מגיע לשכם, יש לנו את... וישמעו כל בעלי מגדל שכם ויבואו לצריח בית אל ברית, זה שם של אלילות שיש להם שם, ויוגד לאבימלך כי התקבצו כל בעלי מגדל שכם, ויעל אבימלך אל הר צלמון ובכל הארץ אשר איתו, ויקח את הקרדומות בידו ויכרות שוחת עצים ויסעיה וישם על שכמו. הוא לוקח עצים מהר צלמון, נשאר רק לנחש איפה זה, ואומר אל העם אשר עמו, מה ראיתם מהרו עשו כמוני. את מי זה מזכיר לכם? את אבא שלו, נכון? ממנו תראו וכן תעשו. עוד פעם, זה לא שהוא לא מנהיג מוכשר, אבל הוא מנהיג מוכשר רק לכיוון של נגד. וישימו על הצריח ויציתו עליהם את הצריח באש, וימותו כל אנשי מגדל שכם כאלף איש ואישה. אז כבר מה ראינו? שיצא אש מאבימלך, ומה היא אכלה? היא אכלה את בעלי שכם, כמו משלו של יותם. יותם לא ניבא, יותם תיאר את המנגנון. אתם לוקחים כוח, הכוח גם יילקח ממכם. עכשיו שימו לב, כאן אנחנו מגיעים אל נושא ההדרכה, אל מוקד ההדרכה, וזאת העיר טבץ. וילך אבימלך אל טבץ, ויחן בטבץ וילכדה. ומגדל עוז היה בתוך העיר, וינוסו שם אנשים ואנשים, כן, ממש פה מתחתנו, 13 קילומטר משכם. וינוסו שם אנשים ואנשים וכל בעלי העיר, ויסגרו באדם ויעלו על גג המגדל. רגע, שאלה. רשום שמרדו בו האנשים של טבץ? טבץ נזכרת קודם באיזשהו הקשר? ידוע לנו משהו? מובא בכמה מפרשים שאבימלך הוטעה לחשוב, טעה לחשוב שטבץ מרדה בו. אני רוצה להגיד, ההליכה של אבימלך וזה שהתנ"ך בוחר לא לספר לנו שהיה לו בעיה בטבץ, זה עוד נקודה שהיא קשורה לכל המנגנון הזה של ביקורת על כוח דיקטטורי, טוטליטרי. מכירים אידי אמין דאדה? הם דיקטטור של אוגנדה? מספרים שהוא היה פרנואיד. הם ג'ים קים ג'ונגון, אנשים מהסוג הזה, מכירים? יש להם פתאום מועמר קדאפי, יש לו צבא בגודל של 200 אלף איש. ברגע שאין לך בסיס תמיכה, מה אתה מתחיל לעשות? אתה מתחיל לדמיין. אתה נכנס לפרנויות. ואז מה אתה חייב כל הזמן לעשות? אורדוס גם היה במצב הזה. אורדוס זה מדהים. אורדוס זה מלך שהוא אדומי, נכון? אין לו בסיס תמיכה בעם היהודי, הוא יודע שהשלטון שלו הוא רק בכוח, ולכן מה הוא מתחיל להיות? פרנואיד, הוא מתחיל לראות כבר איך כולם קמים עליו. ולכן הוא מגיע לטבץ, הוא לוחד את העיר והורג אותה, ויבוא אבימלך עד המגדל וילחם בו, ויגש עד פתח המגדל לשורפו באש. עכשיו מה שקורה פה זה מדהים. התנ"ך יכול להגיד, וימת אבימלך בטבץ, וזה סוף האירוע. אבל הוא בוחר לרדת לפרטים. ותשלח אישה אחת, פלך רכב על ראש אבימלך, ותריץ את גולגלתו, כן? לרוצץ זה פועל שהוא משמעותי, כן? זה הכי משפיל שיש. ויקרא מהרה אל הנער נושא כליו, שלוף חרבך ומוטטני. עוד פעם אופייני לשלטון טוטליטרי כזה. אני גבר גבר. אל תיתן לי למות על ידי אישה. פחות תיתן לי בקרב. פן יאמרו לי אישה הרגתו. ויתקראו נערו וימות. ויראו איש ישראל כי מת אבימלך, וילכו איש למקומו. עוד שנייה נחזור לפסוק הזה, כי הוא סופר קריטי. אני רוצה להציע או להסב את תשומת הלב לבחירה של התנ"ך לרדת לפרטים או לצורה שבה סיפור טבץ מסופר. אנחנו רואים פה את מנגנון הכוח, איך הוא משחית. אנחנו רואים איך מי שלוקח כוח, הכוח נלקח ממנו, הוא מגיע לטבץ. ופה תמונה נקודה שהיא בעיניי מאוד מאוד עמוקה, והיא קשורה למה שדיברנו בכלל על תפיסת החירות בעם ישראל. המחשבה ששלטון טוטליטרי קורס מבחוץ היא מוטעת. שלטון טוטליטרי קורס מבפנים, כי הוא מאבד באופן מוחלט את בסיס התמיכה של העם. איפה אנחנו רואים את זה? במלחמת העולם הראשונה. גרמניה נכנעת לצרפת מתי?
בשעה שהצרפתים על פאתי ברלין. גרמניה נכנעת לצרפת בשעה שכל חיילי גרמניה על אדמת צרפת. וזה למה? כי העם בבית החליט שהוא כבר לא בעניין. הם היו רעבים, הם היו, רצו לאכול לחם. כשפוטין, זה עוד לא מוחלט, אבל אולי אפשר להסתכל על זה, שפוטין יוצא למלחמה באוקראינה, באותו יום, הם, כנראה שאין לו בסיס תמיכה, באותו יום, כל הגבולות ליציאה מרוסיה, הם מתמלאים. ראיתי סרטונים של שיירות ענק. כשאין לך בסיס תמיכה פנימי, אתה צריך לחפש מלחמות בחוץ. דומה גם לרשות הפלסטינית. אבל ממה אתה תקרוס? מאישה. אתה תקרוס מהעובדם של האמנה החברתית האזרחית, שאומרת, אנחנו מוכנים לוותר על החירות לטובת החירות. והדבר הזה הוא מתחבר עם התפיסה של עם ישראל שיוצא ממצרים. אנחנו יודעים על עבד עברי שאי אפשר שיהיה חציו עבד וחציו בן חורין, ככה המשנה מספרת. כי חציו עבד וחציו בן חורין לא יכול לשאת אישה, הוא לא יכול לשאת בת חורין, והוא לא יכול לשאת שפחה. אומרים שם, ההסבר למה כופים את הבעלים לשחרר אותו, זה כי לי בני ישראל עבדים. עבדי הם ולא עבדים לאחרים. התפיסה שהיא רואה חירות האדם כערך עליון, וממילא בוחרת לבקר את הכוח, תמיד, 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 זו תפיסה שהיא ייחודית לאירוע הזה, היא באה לידי ביטוי מלא בסיפור הזה של אבץ, משלב המלוך עלינו, עד הקריסה של אבימלך, והיא נותנת פה תזכורת בהתבגרות של עם ישראל לקראת המלוכה. כשאתם הולכים למלוכה ואתם מבקשים אותה משמואל, מה השם אומר לשמואל? לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם ויבקשו להם מלך. מלוכה יכולה להיות רק אם היא ראויה לבסיס התמיכה של העם, ודוגמה לאיך זה לא קורה, השיעור הכי חשוב קרה פה בטבץ. אז תודה, זה לימוד גדול בעיניי. אנחנו... מה אומר? איך זה קשור לימינו? עזוב, עזוב, נו... זה אינטרפטציות אישיות. מפה אנחנו נצא מה שנקרא... רגע, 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 קאץ', קאץ', קאץ' אחד. הסיכום הוא, וייר ישראל כי מת אבימלך והלך איש למקומו. וייר איש ישראל, זה חוזר לאיש ישראל, זוכרים את איש ישראל המוכה? זה מבטא פרטים, בודדים. המסקנה של האירוע הזה, שהולכים כל אחד למקומו. סיימנו עם המלוכות. זה סוף ההדרכה. אנחנו מפה תיקים על הגב, יורדים על השלוחה, הם למטה, ירידה די אינטנסיבית. שמאלה, הם בחירבת ירזה. ומשם חזרה לחניון, מעכשיו לדעתי בלי עצירות. תודה רבה. לפני שאני חושב, אני אומר לך כל בידור. הולכים על הגדיר. מקומנים לקראת הירידה. טור ארוך של מטיילים. לא, זה פעם ראשונה שאני מכיר את האזור מהעבר, אבל פעם ראשונה... אמרתי גם, נפת לינר עשה את זה, לא שעברה. לא, כי... לא עושה את זה משהו. אופר, אופר, אתה יכול לחייך. זמן ההליכה. לא, מה, אתה לא עושה לי צילום, זה סרטה. סרטה, בסדר. אגב, אני ארחו להליכה של האחרינה, בערבות. יורדים מהגדיל. וואי, נכון הכי שווה בעולם. קבוע, אני קונה, אני קרה, תשמע, 20 שקל לקחת. מה, יותר קרה מאחר? דיבר על הנקבועה. הנוף המדהים. נמשיך עם הירידות. המשך ירידה. יש כבר הרבה הרבה יותר למטה. כמות גדולה של המתים. נפרד ממנו מורים. בוא נדל עם חתול, סבבה, תחשוב, אתה יכול לראות כאילו...
ממשיכים בירידה כמו חמם אל מליח, נקודת ההתחלה שלנו. הרכבים עם צועלים. קצת רואים פה פריחה. אני עולה עלייה, ואז רכב אחי, אני לא מבין את החיים, אני תגור, אני תגור, אני לא מבין את החיים.